אריה בעל גוף, סיפור מאת חיים נחמן ביאליק. זו הקלטה של ליבריבוקס. כל ההקלטות של ליבריבוקס נמצאות במרחב הציבורי. למידע נוסף, או על מנת להתנדב, אנא בקרו בליבריבוקס.org. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. פרק א'. בבוקר בבוקר, כשהחמה מטפטפת בחלון, קופץ אריה צפיר, בעל הגוף, פתאום ממיטתו, בחוטונתו ובתחתוניו הלבנים, והולך מיד אל האורווה שבחצרו לבקר את סוסו האדמוני. דרך חצר המלאה מערכות קרשים, טילי טילים של קורות וציבורי עצים וכל מעשי יער, שבהם עסקו של אריה, הוא הולך ובא אל האורווה, פותחה ונכנס בה. באורווה, מימין לכניסה, חבוי בצל על משטח חציר ותבן מעורבים בזבל, עומד בלי נוע, כגוף מת וקרוש, סוס אדמוני שאדמימותו נבלעת בשחור הצל, קשור באפסר אל אבוסו, אוזניו הקטנות מושפלות, והוא נראה כמתנמנם או כמעמיק מחשבה. ממעל לראשו תלויה באוויר גופת עורב שחור, שנידון בחנק ונתלה בחבל דק בשמי קורה, לשמירה מפני המזיקים המענים ומייגעים את הסוסים בלילות, או קולעים להם קליעות ומחלפות בשיער רעמתם. אריה בא אל הסוס, מניח את כפו החזקה והאבה על אורפו, מניח ואומר, עמוד אדמוני. הסוס מזדעזע ונרתע לאחוריו, אוזניו מזדקפות וריסי עיניו מרפרפים. אולם אריה גוער בו בנזיפה של חיבה לאמור, עמוד נבל, אל תירא כי איתך אני. אחרי כן, אוחז שנית ברעמת הסוס, מטפח על קריסו המלאה, מביט אל האבוס לראות אם נאכל המספו, ונהנה הנאה מרובה בראותו את בטן הסוס שנתמלאה ונתעגלה בן לילה. לאחר שתעבור ידו על כל עברי הסוס, על צלותיו, על שדרתו וגם על זנבו, הרי הוא מתיר את האפסר מן האבוס, מוריד את הדלי מן היתד התקועה בקיר, ומנהיג את הסוס אל הבאר שבחצרו להשקוטו. ובעוד הסוס שותה מן הדלי המוטה ביד אריה, עומד זה ושורק בשפתיו בכל הנימה דקה, כדי שישתה לתיאבון. משיורי הסוס, הוא רוחץ את פניו ואת ידיו נטילה של שחרית, מפני שכך הוא מקובל, שהשיירים האלה יפים לגוף. ובהטוטו את בלוריתו אל תחת צילון הצוננים, נחשפות על משמן אורפו שתי טבעות אדמדמות, עקבות קרני אומן. אריה נוהג להקיז דם בכל ערב ראש חודש, לפי שזה מטהר, לפי דבריו, את הדמים מזוהמתם. והרי הוא יפה למחוש הראש. והגוף המוצק והחסון, בעל גידי ברזל ויצורי נחושה, ובעל פנים מלאים ואדומים, שאף על פי שהגיע ל-50, עודנו כבן 30 לכוח, ישוב רטוב ומצונן, בצעדים מאוששים, הוא וסוסו אמו אל האורווה, ועל כל פסיעה ופסיעה ננערות ומזדעזעות לסתותיו המלאות והבריאות. כהשיבו הסוס למקומו, ית אריה אל הרפת, לראות אם כבר יצאה פרתו לראות באחו כצד העדרים. יסור אל דיר העצים, לראות אם לא נפרץ בלילה על ידי אחד משכניו הרבים, שכולם חשודים בעיניו על גניבת עצים.
ובדרך הילוכו יעביר עיניו על כל מערכות הקרשים הסמוכות לגדר החצר, לראות אם קיימים בהווייתם הסימנים שהיה נוהג לתת בהם ערב לפני לכתו לישון, שוב משום חשש גניבה. ורק אחרי שתנוח דעתו מכל הביקורת הזאת, הוא שב אל ביתו להעיר את חנה אשתו ואת שלושת בניו ולהתלבש כל צורכו. מלובש בבגדים שחורים העשויים אריג גס וחזק כאשר אהב, יוצא אריה מקץ רגעים מביתו שנית, הולך ופותח את שערי חצרו המוגפים אל פני הרחוב השוקט והשקוע עוד בשינה. ותכף לפתיחה הוא לועז בלעז איזה לחש המקובל בידו שפירושו מי סוחר, מי מוכר, מי קונה, יסור הנה. ובשעת מעשה הוא מרמז בידו אל המישור שבחצרו. כך קוראים סוחרי העץ לקרפיפות ולחצרות המוקפים למעשה יער ועצי בניין. ובליבו הוא מכוון, הנה הנה, כלומר אליי, אל אריה צפיר, יסורו כל הקונים שבעולם, אבי שבשמיים. אחרי כן פונה האריה כובחו ונהנה. כל שאר החצרות והמישורים עודם סגורים, והוא הקדים את כולם. שריקת שערי חצרו הייתה הראשונה להפריע דומיית הרחוב. לפי שכולם הם יהודים כבדים, מפונקים כביכול, או פשוט עצלים, אוהבים לנום, והוא איננו עצל, ברוך השם. וכל המשקיב יוצא, זהב ומוצא, יאמרו הבריות. אבל למה זה יאחרו הבנים מצאת אל המישור? אריה שב ובא עד חלון חדר משכב בניו, דופק עליו בחוזקה וקורא, שפיל, זליג, מוישה, העוד לא התלבשתם? הנני עליכם כלבים, מהרו וצאו. ורק אחרי כן ישוב אריה, אם אין היום יום השוק, אל ביתו לשתות תה. למלאכה הזאת, כלומר למלאכת שתיית תה, לא קרב אריה כי אם אחרי התפשטו את כפותתו, ואחרי הפשילו את בתי זרועותיו של קוטונתו, או אז ישוב אל השולחן וקרא, חנה הגישי המיחם. מיחם נפוח וחרסטן, רותח ומהביל, יועמד על השולחן סמוך אצל אריה, וזה משתקע בשתייתו בעיון, בכובד ראש ובכוונה. כל גמיעה וגמיעה עושה רושם ניכר בכוס, וכך הוא גומע ומערה כוס אחר כוס, ואינו זז משם עד שהוא מזיע היטב היטב. ומי שהזיע, הוא לובש כפותתו ועומד להתפלל. ומפני שאריה בן אדם פשוט הוא, לכן אינו עושה פלולים עם קונו, ותפילתו תפילה קצרה. קריחה, נשיקה, רקיקה, חנה, שימי לחם. מי שיבצע מעשה ובפת שחרית, העשויה תערובת חתיכות צנון ובצלים, ושבאכילתם משתתפים כל פרקי פניו של אריה כתחנה העובדת בכל גלגליה, דעתו מתיישבת עליו, והוא מרגיש צורך בעצמו לצאת אל שער חצרו, לגהק מתוך הצנון ולפהק מתוך בשיחות בתילות בחברת העגלונים המצויים אצל מישורו, ושכבר התחילו מתאספים שם. סוף פרק א' בסיפור אריה בעל גוף מאת חיים נחמן ביאליק. אריה בעל גוף, סיפור מאת חיים נחמן ביאליק. זו הקלטה של ליבריבוקס. כל ההקלטות של ליבריבוקס נמצאות במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. פרק ב' הגוף החסון והמוצק הזה,
כשיצא לעמוד על פתח שער החצר לפני הרחוב, נדמה מרחוק בעוצמתו ובמילואו, בגזרתו החטובה חטיבה אחת ואבן שלמה, בלי משקע ובליטה, בלי מעלות ומורדות ועצמות משופות, כאלון זה, שאפילו באות כל הרוחות שבעולם ונושבות בו, אין מזיזות אותו ממקומו. שבט אנשים ונגעי בני אדם לא ידעה הגבייה הזאת. מעולם לא הוקטה במכאוב ומחלה לא עברתה. גם המגפה שחרה זה פעמיים את הרחוב ותשת קציר רב, אך לא על אלון זה יעלה הקורת. דומה שגם המלאך המשחית נרתע לאחוריו מפני בשר ודם שכמותו, ופוסח עליו כמו שנרתעים מאימתו אלה מגרי הרחוב שאין ליבם גס בו, בעוברם בתוך דלת עמותיו. אף על פי שהוא בעצמו לא השתמש בכוחו לרעה, אלא לשם לגלוג ושעשועים באלמה, כשנתגלגל הדבר לידי כך. וארגה ידע זאת ויחשביה לנפשו לצדקה. הרגשה שיש בה מעין ביטחון בכוחו ובעוצם ידו הרגיש תמיד בראותו את אימתו מוטלת על הבריות ותהילת גבורתו מלאה כל פה, אף על פי שהוא בעצמו ידע ששיעור כוחו הולך ומתגזם בפיהם והם מפליגים בשבחו יותר מדי, בספרם גוזמאות ושמועות על הגבורות ועל הנפלאות שלא עשה מעולם, ושאינן אלא יונים שהפריח אריה בכבודו ובעצמו להטמיע את הבריות. מעין רגש כזה הרגיש גם בנוגע לאושרו, המופרז ומגוזם גם הוא בין הבריות, בעתיו של אריה עצמו. אולם, אף אם נטיל ספק בדברי המפליגים, על כורחנו נודה שאריה באמת בעל גוף הוא, לא רק כפשוטו, אלא גם כמדרשו. איש שמצבו איתן ועומד החן על הקרקע, בעל נכסים ונחלות, שגם צרורות כסף מזומנים, חבושים וצרורים בכיסו ובארגזו. עיקר עסקיו של אריה הם מישור העצים שבחצרו, וריבית גדולה מהלוואות קטנות וישנות שהלווה לקצפים עניים שבאו ממרחקים להיאחז במגרשי העיר. בחסדי אריה עלתה אמנם בידם לעמוד על הקרקע, אלא שנשתעבדו לו במעשה ידיהם ובממונם, ויהיו הם לו למס עובד, והוא להם שותף בכל מעשה ידיהם עד היום הזה. אחת בשבוע יוצא אריה בעגלתו הרתומה להאדמוני, לסובב את פרוור הקצפים, את מקשרותיו ומדלעותיו, סובב וגובה מדעת ושלא מדעת את המיסים ממשועבדיו. בגידולי קרקע, כגון פול, כישועין ודלועין ושאר ירקות, או בדברים שיש בהם רוח חיים, כגון תרנגולים, אווזים ועגל בן יומו, וגם מדברים מן החי, כמו ביצים ומעשי חלב, לא יניח ידו. דרך אגב, מתלקטת על יד ומצטרפת לחשבון גם פרוטה מזומנת. והכל על חשבון הריבית של ההלוואות הישנות והקדמוניות הזקופות עליהם. ריקם יצא אריה בעגלתו ומלא, כאשר תוכל העגלה שאת, ישוב חשיכה לביתו, עמוס מכל טוב הסלובודה הקצפית וזמרת אדמתה. זהו עיקר עסקו, אבל עיקר רכושו אינו אלא בנכסי קרקע ובצרורות כסף. צרורות היא המילתו החביבה של אריה, השגורה על לשונו תמיד. אם אין כאן צרורות,
היה אומר אריה ותופח על כיס מכנסיו הממולה ובולט להודיעך פירושה של תיבה זו. אם אין כאן צרורות, אין כאן כלום. ואם צרורות כאן, הכל כאן. ראשית הכל ואחרית הם הצרורות. והצרורות מחממים דווקא כשהם מונחים בכיס, סמוך לבשר. על כן לא הסתכן אריה מעולם להפקיד צרורותיו בבית אוצר, או לתיתם בשטרות וניירות עושי פרי. הוא אינו מאמין בהם, כמו שאינו מאמין ביתר ההמצאות והחידושים של העת החדשה, כהטלגרף למשל, אף על פי שלא נמנע מלהשתמש בהם בשעת הצורך. שטרי מניות, בתי אוצר, חלק ובלק, היה אומר אריה, כל המייסס הללו אינן אלא מיני ארמומיות וכנוניה של אותם מיני בריאות נאות. הרחי פרחי ומפריחי יונים שאין להם בעולם אלא פיפופה. אריה היה מוליך ומביא בידו באוויר להודיעך פירושו של פיפופה. היום הם כאן, הוא מחר בירקוצק על היריד, ומזמרים שיר השירים הקצר. הלכה פרוטת נחושת במחיר כל ניירותיהם. לצור על פי צלוחית הם יפים, עטפו, אבל מזומנים זה עניין אחר לגמרי. מטעם זה, מחשש קנוניה וארמומית, משך אריה את ידו מכל עסק סבוך מעט, הנוסד על השערות ועומד הדעת וחשבונות, שאינם לפי מוחו. אריה אוהב רווח של ממש, שהוא בעין ומיד. אבל כשתציע לפניו יריד בשמיים ואורווה פרח, לא. אריה לא איש ויתפתה. במקרקעין יש לו אותו הקרפיף הגדול המוקף לדירה ולסחורה, ששם ביתו הנשקף אל הרחוב. מתמורות, רפתים ואורוות, השקועים ונצורים בין ציבורי קורות ומערכות קרשים גבוהים, תלולים ומתוללים זה על גב זה בלי סדר. מלבד זה, יש לו באחד משוקי העיר עוד בית אבנים גדול, שנפל בחלקו מנכסי אדון אחד, שנמכרו בפומבי על ידי נושב הרבים, אשר גם אריה היה בכללם. גן גדול אחד במגרש העיר, שגם אותו לקח בחובו מאת אחד הקצפים, שיקור מפורסם, שהיה אריה עומד לו בשעת דחקו, והלווה וסך ידוע בריבית שאינה קצוצה. מלבד קרקעות פנויות, אדמת שוממה שבאו לרשותו על ידי שיעבוד מעיקרים שונים במגרש העיר, ומי שנכנסו לרשותו נקרא להם שמיטה ושבת שבתון, לנוח תחת הנעצוצים והנהלולים שעלו בהם למרמס שור וסוס. וכשנצרף לזה המקשאות והמדלאות ומיני הירקות של הסלובודה, שמכל גידוליהם נוטל אריה חלק כשותף גמור על חשבון הריבית, הרי כל זה נותן רשות לאריה להיקרא בעל גוף, שכך קוראים במדינה זו לאדם גס העולה לגדולה, והוא עומד בגסותו ובנבלותו. סוף פרק ב' בסיפור אריה בעל גוף, מאת חיים נחמן ביאליק. אריה בעל גוף, סיפור מאת חיים נחמן ביאליק. זו הקלטה של ליבריבוקס. כל ההקלטות של ליבריבוקס נמצאות במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. צפיר קוראים לו, לא ששם משפחתו כך, כי אם מפני שבעיר נון אי אפשר להיות שרוי בלא חינוי ושם לוואי. וכשאדם בא לגור בתוכה, מיד מתקינים לו כינוי, מעין קלונו או קלון בית אביו, והכינוי הזה מלפפו וקשור בו עד סוף כל הדורות.
ואם בערים אחרות אין מקפידים בשמות, ושואלים את כינוייהם מכל מעשה בראשית ויצורי הטבע, הנה בעיר נון לוקחים רוב כינוייהם דווקא ממחלקת החי. אלתר שפיפון, ראובן הירש, ברדלס, עקיבא בתולה, שלום, ברבור הודי. ומובן מאליו שלכל כינוי טעמו המיוחד, כפי שיצאו, בדקו, מצאו מניחי השמות איזה גנאי בתכונתו או בעסקי משפחתו של המכונה. אף כאן, אריה צפיר, מפני שאביו עליו השלום, עם הארץ זקן מן המוכסינים הזקנים שבדור החולף, היה מחזיק כל ימיו צפיר הקהל בחכירה מאת האדון, וכל בעלי העיזים הוזקקו לו והשיגו את חפצה ממנו בשכר קבוע. את כינויו זה הנחיל האב לכל יוצאי חלציו, ומשפחת הצפירים לא נשתכחה עד היום הזה. ואחד מבחירי בניה, אריה צפיר. מכל נכסיו שהיו לו לאריה, חיבה יתרה נודעת ממנו לבית האבנים ולגן שבמגרש העיר הנזכרים למעלה. הנני יורד אל נכסיי, או הנני יורד לסייר את אחוזתי, היה עונה אריה למי שפגע בו בשוק, כשהוא נסו בעגלתו הקטנה, הרתומה להאדמוני, וישאלוהו כמנהג היהודים, מאין ולאן רב אריה? לדברי אריה, יחיד הוא הגן במינו, ואין דומה לו בשטחו, שהוא מהלך יום תמים, באילנותיו המרובים, ובפירותיו המשובחים, והמשונים בטעמם ובריחם, משאר כל הפירות שבעולם. והוא, הגן, מביא לו בפריו 5,000 כסף שנה שנה. הראית את הסתווניות שבאחוזתי? היה משתבח אריה בפירות גנו. איש שוטה, לא ראית. אם כן, לא ראית תפוחי סתיו מימיך. כסבור אתה תפוחים סתם, תפוחים כשאר כל התפוחים שבעולם? לא ולא, שוטה שבעולם. תפוחים כתפוחי אין גם בגנו של שר הפלך. הראית הדלועים? הוא שיעור גודלם של תפוחי. כל תפוח כדלעת המצרית. והרי הם נראים מרחוק, שוטה שבעולם. כדלועים הללו, התלויות באילן ומציצות מבין העלים. בוא והראה טיפש, ואל תאמר שאריה שיקר לך. ובדברו, היה מושך אחריו את המפקפק בדבר אל ביתו. ויראהו שני תפוחים גדולים וגסים מאוד, המצוינים באמת במינם. והוא הולך ומונה שבחם ומפליג בטעמם, במראיתם ובריחם. ואף על פי שמקץ ימים נתפרסם פתאום ששני התפוחים האלה לא באשפתו של אריה גדלו, כי אם באו לו מגן האדון למפדריצקי, שיש לו לאריה מלווה בידו. בכל זאת, לא הפיל הפרסום הזה את אור פניו של אריה. פעם בפעם היה מוליך את קטני האמונה אל שני התפוחים, לקבוע מסמרות בדבריו, ולהוכיח בעליל מה גדלו תפוחי אריה. ואל תאמר שאריה שיקר לך. שני התפוחים הללו היו מונחים ומתגלגלים בארון עד שהרכיבו ונתעפשו, ולא היה אדם יכול לעמוד מפני ריחם. ובערב שבת אחד קפץ על התפוחים רוגזה של חנה, אשת אריה, אישה קרסטנית ומפותמה, שפניה וחותמה ועיניה
מציבין תמיד, מאהבתה לטיפה המרה. וכדי שלא להרגיז עליה את בעלה בפוגעה בכבוד תפוחיו, אמרה אליו בלשון זהירות, כנמלכת בו. מה דעתך אריה? כמדומני שהתפוחים נתקלקלו מעט, והם מתחילים מסריחים. צר לי עליהם, אריה. אריה, למה אתה שותק? הם מסריחים? אם כן, עשי אותם צימס. ענה אותה אריה קצרות. עמדה חנה ועשתה אותם צימס, והתפוחים אינם עוד. גם כוחו ואושרו, שני ראשי מעלותיו שהוא משתבח בהם, השתדל אריה להפליגם ולהגזימה בפני הבריות, בבדותות ובסיפורי מעשיות, שכולם עלו לסגנון אחד, מעין זה. פעם אחת פרצו אל עורבתו בלילה שלושה גנבים, שנתנו עיניהם באדמוני שלו, ויאמרו לקנותו במשיכה. והוא, אריה, יצא ברגע ההוא דרך נס, או לצורכו, החוצה. אין עליו בלתי עם תחתוניו וחוטונתו לבדם. וישמע, ויר, ויתגנב בלט, ויערוב להם, ויחטוף שניים כאחד בבלוריתם, ויח קודקוד אל קודקוד, ואת השלישי יפיל ארצה בביתה קלה, ויעשרם, ויניחם בגלתו, ויוליכם אל בית הפקידות. או מעין מעשה זה, מעשה בחמישה קצפים שיקורים שקראו עליו למהלומות, ויחטוף את האחד ברגליו, ויניפהו תנופה כהנף מטה, ויחבוט בו את הנשארים עד כלותם. סיפוריו על אודות אושרו היו פותחים בגרף או בגנרל, שלווה ממנו 5,000 או 10,000 כסף. ופעמים היה כורך אריה את כוחו וחספו ביחד, פותח בגרף שלווה ולא שילם, ומסיים במעשה שהיה. פעם אחת בא אל בית הגרף לטבוע את הצרורות, ואיש אין בביתו זולתי הגרף לבדו. והתפסהו אריה בגרגירותיו, ויאמר לו, אם תשיב לי את כספי מוטב, ואם לא, פה תהיה קבורתך. סיפורים כאלה ואחרי היה מספר אריה במושב משרתי המישורים, ובמעמד העגלונים הצובעים הם ועגלותיהם המדולדלות וסוסיהם הצרועים ברחוב העצים, להוליך ולהביא סחורת עץ לכל דורש. והם מצויים אצל אריה לשמוע את שיחותיו החביבות עליהם. ואם אחרי כל סיפוריו ועידות פיו עדיין נמצא איזה מפקפק, הוציא אריה את פקפוקו מליבו במופת חותך. פסק את שתי אצבעותיו, הבוהן והאצבע כמלקחיים, ויוחז במפרק את המפקפק, ויפרפרהו, וינידהו כהנד הקנה הנה והנה, מנער ואומר, אתה ענני נא, ענני, פרעוש בנו של פרעוש, מי אדיר על הכל, אתה או אני? רבריה, רבריה, מודה הנער בעל כורחו, מפרקס לצאת מן הצוות המעיקה מאוד. מי גיבור על הכל? מי חזק על הכל? שונה אריה, ומוסיף ללחוץ את צוואר המודה במקצת, המפרפר בידו כדג, ופניו מתמלאים דם. רבריה, רבריה, נועק המסופק בקול רצוץ מעוצמת הכאב. אם כן, ברח לך כלב למאורתך, ואל תחרץ את לשונך במקום גדולים. היה מסיים אריה את תוכחתו, וירף ממנו. ואתה, למה תיסוג אחור? פונה אריה שנית לעגלון אחר, הנסוג אחורנית. גשנה אליי ואמושך בני, אל תירא שוטה שבעולם. אין דבר,
רק אני חכה על ציפורני אחת, ובשנייה אני ממחכה כזה, ואתה מומת. ואריה הורה בעליל בשתי ציפורניו אופן מיטתו של פרעוש מאוך הנדון בריסוק איברים, מה שהביא את כל העגלונים והמשרתים לידי שחוק. מובן מאליו שכל זה לא נעשה אלא מטוב לב ולשם בדיחות בלבד. גם העגלון וגם אריה לא נתכוונו אלא להנאת כל החבורה. למפקפקים באושרו ענה אריה קצרות. עמד וחשף את הגבשושית שבכיס מכנסיו, תופח עליה ואומר, הרי צרורות, ומיד נסתתמו פיותיהם. שפיכת מים, ריסוק איברים, מליקת הראש, רציצת גולגולת וריטוש הבטן, אלה הם המלח והתבלין ששיחותיו של אריה ממולחות ומטובלות בהם, כאילו היה דורש בחוכמת הניתוח. וכשבא ריב עגלונים לפניו, דבר המצוי 10 פעמים ביום, יעץ לאחד לשפוך בני מאב של השני, ולשני למלוק את ראשו הצרוע של הראשון, או לעקור את גרוגורתו הנבזה, והכל על מקומו יבוא בשלום. ובשביל זה, כיבדוהו העגלונים, וישימוהו לדיין ולשופט קבוע, להוכיח ביניהם בכל קטטותיהם המרובות. סוף פרק ג' בסיפור אריה בעל גוף, מאת חיים נחמן ביאליק. אריה בעל גוף, סיפור מאת חיים נחמן ביאליק. זו הקלטה של ליבריבוקס. כל ההקלטות של ליבריבוקס נמצאות במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. פרק ד' האמת ניתנה להיאמר שכל זה לא דיבר אריה אלא לתפארת המליצה. ובאמת לא היה בהול להשתמש בכוחו. אם מפני שכבר שקעה רתיחת דמו של בחרותו, ואם מפני שהוא בן 50, ואין זה לפי כבודו. על כל פנים, מעטים הם שזכו לראותו מכה, שופך בני מאיהן ומרטש קריסותיהן של בריות. המלאכה הזאת נעשית בעיקר על ידי בניו. בבחרותו אמנם התלמד והתאמן אריה בכל המלאכות הללו, בקרב הסלובודה הקצפית. עוד מילדותו נצנצו בו ציצים ופרחים שאינם תפארת לילד יהודי. הוא היה תינוק בורח מן החדר, ילד ערל לב גס ומטומטם מוח, המסיר אוזנו משמוע חומש, נער שובב ופריץ, הבועט ברבותיו, ובחור שיצא לתרבות רעה, אל פרוור הקצפים, להתחבר אל זעתותיהם ולהיות כאחד מהם. עוד מנעוריו לקחו בני הקצפים את ליבו בצביונם ובקומתם, בעוז פניהם ובעותק צברם. וגם תלבושתם והליכותיהם מצאו חן בעיניו. ואין צריך לומר בלוריותיהם המגודלות וחובעיהם החבושים עליהם ומוטים מעט הצידה. האין כל אלה מעשי בני חיל? ומאז נתן דעתו על זה, השתדל להידמות אליהם בכל מנהגיהם. גידל בלורית והיטה כובעו כמותם. עמד כמותם עמידה מאוששת וקלה כאחת. פיצח זרעונים בהיסח הדעת וכלאחר יד, כמותם. שרק כמותם שריקה חרישית בין השיניים בהרעידו בשעת מעשה אחת מרגליו. וגם
התקין לעצמו מעיל שחור, הצר מלמעלה ומתרחב מלמטה, כתבנית מעילי בעלי הקצפים. ומאז נתקבל לאזרח נכבד בין בני החיל, ויתערב בכל מעשי נערותם, וילך בדרכיהם ובמנהגיהם, וליבו גס בהם. בלילות, לן אימהם באחו על יד הסוסים הרועים, וביום התאמן ברכיבה מהירה על גבי הסוסים, והתחנך בשפיכת בני מאיים. סוף דבר, אריה גדל, וישא אישה את חנה שלו, והוא עודנו מתהלך את הקצפים, שגדייהם נעשו תיישים. הוא ידע את אורחם ורובעם, מוצאיהם ומובעיהם, הוא עשה עמהם עסקים, עסקי אופל וצלמוות. אז יחלו מסעות בלילות, הולכה והבאה של סוסים. שרוקים יוצאים, ברודים באים. אבל כל זה היה בשכבר הימים, ומעט שהגיע אריה לצרורות, ויולד בנים ובנות, נשתתק וימשוך ידו מכל זה. ומכל מעשי נערותו לא נותרו בו כי אם זיכרונות העבר, שהוא בונה עליהם כרכים גדולים של בדיות וגוזמאות, ואהבה מפשטת הפלטונית לעניין הסוסים, ולכל הנוגע לזה. לסוחרי סוסים ולמגדיהם, לעגלונים ולצוענים ולשיחות על דבר סוסים. 10 פעמים בשבוע היה מחליף אריה את סוסו, שלא פסק מעובתו בסוס אחר. היום שרוק ברוד, ומחר ברוד באמוץ, וכן הלאה. וכל זה לא לשם רווח ושכר, כי היא מפני חיבת סוסים, לשם טיפול ועסק סתם בעניין החביב עליו. אולם כל זה אינו אלא שריד ונותר מימי הנעורים, ואת כל השאר כבר מסר לבניו, שגם הם נעשו תיישים. אריה הגיע לצרורות, כסבורים אתם על ידי אותם העסקים האפלים והעברת הסוסים ומסעי הלילות מימים ראשונים? טעיתם. אריה נתעשר על ידי תקיעת כף של הצדיק מקוף, ואשתו היא שגרמה לזה. היא נבאשה פתאום בעיניו היומר לגרשה, אחרי שגלגלה עמו בשלום כ-15 שנה. אבל היא מענה להתגרש, והלכה ותבעתו לפני הרבי. והרבי, מפני השלום, הבטיח את אריה להניח ברכה אל תוך ביתו לרגלי אשתו. אבל אריה, שבן אדם פשוט הוא, נכנס לתוך דבריו ושאל שלא כהוגן. רבי, במה אדע כי יבוא דבר הרבי? היתקע לי הרבי כפו על זה? והרבי, שמעו ושומו, נענה לו ותקע לו כף. כך מסיחים התמימים שבתושבי רחוב העצים. ואריה, החרד על מזלו שלא יורע ושלא תשלוט בו עין הרע, חסך את עצמו מלהכריז על זה בגלוי, שמה יגרום ביטוי שפתיו ויורע כוח תקיעת הכף. אבל בליבו נהנה מאוד על אגדה זו המתפשטת בין הבריות, שאין רובם צרה בו. למען ידעו כל לא תם המצורעים, שיש לו לאריה על מי להישען, ותתפקע מרירתם. וכדי לעשות חיזוק לאמונה זו, התחכם אריה לרמז עליה לפרקים. ובשעה שהודיע גלוי שלא עשה כל החיל והאושר הזה, אלא ב10 אצבעותיו, הסמיך תכף וגמר. ובזכות הרבי. לא כן חנה אשתו, שעל ידה נתגלגלה תקיעת הכף, ונתחבבה על ידי זה על בעלה, היא הזכירה את הזכות הזאת 10 פעמים ביום,
ופעם בפעם נשאה עיניה הסגלגלות והאדומות למרום, שפשפה ידה בכותל ואמרה, השם יתברך תחילה ואחרי כן הרבי. סוף פרק ד' בסיפור אריה בעל גוף מאת חיים נחמן ביאליק. אריה בעל גוף, סיפור מאת חיים נחמן ביאליק, פרק ה'. זו הקלטה של ליברבוקס. כל ההקלטות של ליברבוקס נמצאות במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. משהגיע אריה לצרורות, לא זכה דעתו עליו ולא רדף אחרי כבוד גבירים וחשיבות של יהודים יפים. ויהי אריה כשהיה. אותה החברה, אותן השיחות ודברי הנבלה, ואותם המנהגים בבית ובשוק כלשעבר. אלא שלבשו צורה נאותה וראויה לפי שנותיו. הוא היה אריה בן החיל, חניך הסלובודה, אבל בן חיל זקן. סדרי ביתו, מאכל שולחנו וערך בגדיו לא נשתנו שינוי ניכר. לא כאותם החשובים שכספם קונה להם יתר המעלות וההשלמות. ומכיוון שהם מתעשרים, הם נעשים פתאום מעודנים, לומדים, חכמים, מנגנים וטובי טעם. ואפילו כף רגלם מתקטנת פתאום, והיא מונעלת ברווחה בנעל קטנה וקלה, תחת שלא נדחקה לפנים בימי נבלותם, אלא בקושי ובדוחק גדול בנעל גדולה וגסה. אריה לא מצא בנפשו לא כישרון ורצון, ולא צורך ויכולת לצאת ממחיצת גסותו אל עבר היהודים היפים. ובכן, התבצר במחיצתו והסתפק בשם בעל גוף. השם הזה ממלא כל צורכי תאוות הכבוד שלו, והוא מוותר בלב שלם על השם גביר, שיש במשמעו אף חשיבות וסלסול. ולו את פיו שאלו, כי אתה בחר בשם בעל צרורות, המציין בדיוק גמור את המושג שהוא רוצה בו. אריה בעל הצרורות, כמה נאה לו שם זה. די לו שכל אותם המצורעים יודעים שבקופסתו מונחים צרורות הרבה, וכל השאר הבל הבלים. וממילא אין אריה מוצא את עצמו מחויב לנהוג סלסול והידור, ולדקדק בשאר המעשיות והנימוסים שהיהודים היפים נזהרים בהם. אלא את כל אלה הוא מניח להם, ליהודים היפים, להתגדר בהם בבית המדרש, והוא מוחל על זה מחילה גמורה. ראשית, מפני שכל זה עולה בדמים. החשיבות והכבוד התלויים בשם גביר אינם נקנים בחינם. והשנית, כל אלה המעשיות קשות לטבעו ונוטלות טעם חייו. הוא אינו רוצה לתת את צווארו השמן בעול כבד כזה. ומכיוון שנתייאש אריה מלצאת מתחומו ולהתרומם למדרגת בני עלייה, עמד וסתה מסתמה רבה את כל מה שטבוע עליו חותם של עידון ופינוק, אצילות ורוחניות. לא רק רזון פניו של המורה צדק הדק והמצונק, או צלוחיותיו, כך קורא אריה לפאות מסולסלות כאין שפופרות חלולות של השוחט ובודק המפותם, או עיניו התרוטות של שליח הציבור בעל בכי העירו חמתו עד להשחית. כי אם גם כל מיני בריאות חשובות ויהודים יפים היו סנועי נפשו
ואויביו הטבעיים, מפני שאינם כמותו. והוא, אריה, אינו מצטער ואינו חושש כלל וכלל לבוז הגאיונים וללג הגבירים. הם אינם עושים כן אלא מקנאתם באושרו, שאושרו הוא אושר גמור וקיים לעד, עשירות של קבע, נחלאות וקרקעות. ואושרם הם, חושר מדומה ועורבה פרח, פיפופה, כלעומת שבא, כן ילך. בשיחותיו את העגלונים לא הניח שום בעל בית הגון ושאינו הגון, שלא העבירו תחת שבט פיו, ושלא מצא אבונו ללגלג בו ולדרוש בגנותו. ולכל אחד כינה שם, מעין חולשתו ומום שבו. בייחוד חשף את אומנותו זאת כשהגיע לשם איש שהיה לו בזמן מן הזמנים עסק וממון עמו. רב אהרון שור הבר הוא מה שאסור לדבר. חיים הירש לוויתן קולבו. יעקב ניסן קרקשתה, אלוקה ומניח ארבעה זוגות תפילין. בריש תרנגול שטוף באותו דבר. איצי קורקבן, גנב וערום כממזר. כך היה מונה אריה שבחם של כל היהודים היפים שבשכונתו. ולשבחו נגיד שבינה יתרה וטביעת עין ניתנה בו, לתפוס פגימה דקה שבאנשי חרמו, ולעשותה שיחה נאה מטובלת במשלי הדיוטות ובניבול פה, לתענוגם של המשרתים והעגלונים השוטים בצמא את דבריו, והמשתדלים לשרבב את לשונו בשאלותיהם. ומה דעתך, רב אריה, בנוגע לרב ברוך ברדלס? שואל עגלון אחד זריז וממולח, שליבו גס בבעל גוף. רב ברוך ברבריס, משנה אריה לגנאי, ומעריך בניגול של תמיהה, רב ברוך ברבריס, ותכף הוא מוסיף בנחת, רב ברוך ברדלס, אל תתגרו רבותיי, הוא יהודי יפה באמת, הוא אינו גנב פשוט, כי אם גנב מתוך בוכלטריה. אם לא תדעו לכם, הנני וסיפרתי. הלא תזכרו את היער שהיה לי עמו בשותפות. את הצרורות לקנייה ולעיבוד נתתי אני. וכיוון שהגענו לחלוקת הרווח, והנה אני רואה ביום החמישים חשיכה, עגלה עומדת לפני ביתי, ורב ברוך יורד מעליה. כסבור הייתי, הוא מוליך את הצרורות, ואומר בליבי, בוא ברוך אדוני. והנה אני רואה, רב ברוך פורק מעל העגלה, לא צרורות, כי עם פנקסאות. פנקס אחד, שניים, שלושה, 15 חתיכות. כולם עבים וכבדים כחזירים. רב ברוך שואל אני, לאן אתה נושא את זאת? למה לך? אני נושא את הבוכלטריה. טוב מאוד, סע לך את הבוכלטריה. הבוכלטריה מונחת על השולחן, ועדיין איני רואה את העיקר. ואיכן הם הצרורות? שואל אני, כאן. מורה רב ברוך באצבע על העווה שבפנקסאות. אני פותחו ומפשפש בו, ועדיין איני רואה. איני רואה, רב ברוך, איני רואה. עיין שם, עונה רב ברוך ומהפך את הדף. אני מעיין ומעיין שם, ואיני רואה כלום. אין שם כי עם תיבות מרובעות וסרטוטין עם נקודות של זבובים. אין כאן כלום, רב ברוך, אומר אני. עיין פה, עונה רב ברוך ומהפך דפים אחדים לאחור.
הווה יראה מה מונח שם בתוך התיבות המרובעות. חנה, תני לי את המשקפיים. אני מרכיב את המשקפיים על חותמי ואומר לרב ברוך, קרא. ורב ברוך לוקח וקורא. שחת 17 רובלים ו37 קופקות ומחצית הקופקה. טוב, ולהלן מה כתיב? שיבולת שואל. 37 רובל ו17 קופקות ורביעית הקופקה. טוב מאוד. הלאה. סוס בכך וכך. עגלה בכך וכך. וכן להלן. סוס, שחת, שחת, סוס, עד גמירה. זאת הייתה בוכלטריה וצרורות, עוד אינם עד היום הזה. ברב מנדל לא אתן פי לחתו. רב מנדל מעריך בבית המדרש את התפילה ולועס חוק, וכשהוא מוציא כל הברה בשעת לימודו, קולו יוצא מתור זקנו הצהוב, ודומה כאילו פרתי האדומה נועה. כלום, יודע אתה מהו חוק ברלי? שואל פתאום אריה דרך אגב את העגלון הסמוך לו. אינך יודע חמור, כי אתה שאלני ואגדך. חוק זהו מין ספר המונח בתוך תיק התלית ותפילין של היהודים היפים. והם לומדים מתוכו אחרי עלינו. כאין כינוח תפילה. וגם רב מנדל, הנה הוא יהודי יפה מתמול או משלשום. זה היה לו מיום שירד לנכסי האלמנה העלובה ויתומיה הקטנים ויציגם ריקם. ומיום שפשט את הרגל בלייפציג. גם אתרה של כסף קשר לראש תליתו הכלב. הוי, שוטים, שוטים. בקריאה זו היה חותם אריה את להגו ולגלוגו. עדיין אינכם יודעים שכולנו בשר ולא אל, ואין אדם מתכוון אלא כלפי הקופקה. ומה שהיה שם, שם בעולם העליון, רק אבינו שבשמיים יודע. ואנחנו מה? דרשות של דופי כאלה היה אריה דורש אחרי סעודת הצהריים, כשהוא יושב על ההסתבה שלפני שער חצרו, מוקף עגלונים וסוחרי עץ קטנים ומדולדלים, שהוא מתהלך ומשוחח איתם כרע וכאח, בלי כל התגדרות ומנהגי סלסול, ממש כחד מן חבריה. ואף הם החזיקו לו טובה על ענוותנותו, מתכוונים לרדת לסוף דעתו, ומתראים כפתאים מאמינים לכל סיפורי מעשיותיו על דבר סוסים וקצפים, גרפים וגנרלים המצפים להלוואותיו, ועל דבר הגזלנים שדן אותם בריסוק עברים 5-1. ובדחילו ורחימו היו שומעים את חקירותיו על דבר מה שיש שם. שבהן היה מסיים את שיחותיו. ומדי הגיע אריה למקרא זה של המוות, שינה פתאום את טעמו וקלות ראשו, כאילו באה מרדות בליבו, על חטא שחטא בביטוי שפתיים. ובהכנעה וענוותנות המיוחדת לו, הוא הולך ומרצה דעותיו על כל העניין ההוא. הוא מתחיל לבטל על פי דרכו וסגנונו את כל חיי העולם הזה, שאינם שווים אפילו ביצה מוזרת. המיטה היא קץ כל הקיצים, והמשחק האחרון, שוטה שבעולם. סיים אריה ברוח דקה. אתמול הוא, היום אתה, ומחר אני. הכל הולך אל מקום אחד. ולכולנו יחשפו את שולי הכותונת. הערות עד סבר. שכב אדון חשוב, והצילך אל תתהפך. והעגלונים
נאנחים ומשתתקים לזמן מרובה. סוף פרק ה' בסיפור אריה בעל גוף מאת חיים נחמן ביאליק. אריה בעל גוף, סיפור מאת חיים נחמן ביאליק, פרק ו'. זו ההקלטה של ליבריבוקס. כל ההקלטות של ליבריבוקס נמצאות במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. פרק ו'. הענוותנות בכלל הייתה ממידותיו של אריה. הוא היה מקדים בשלום וצפרתיו אפילו לנוכרי בשוק. הוא לא בוש לדחוב את כפו אל כיסו המזוהם של איזה עגלון או עיקר, ולהוציא מתוכו עיקרי טבק נמוכים מלא אצבעות לקטורת. הוא לא בוש כשהייתה השעה צריכה לכך להתחרות בגבורה עם אחד העיקרים בשוק ולהתגושש עמו בפני עם ועידה, ולסור אחרי כן עם המנוצח אל בית המרזח הקרוב לשתות כוס ניצחון קנויה בכסף העיקר. סוף דבר, אריה הוא ענב ושפל רוח במאוד מאוד. אבל מלבד הענוותנות הכללית ההיא, עוד נמצאה בו מין ענוותנות אחרת, המיוחדת רק לאנשים שכמותו, וכל עיקרה אינה באה אלא ממורך לב ומיראה תפילה וגסה ומבהילותו על ממונו. והיא היא שגרמה לו, עם כל ביטחונו, בכוחו ואושרו, שיהיה גם שם שמיים שגור על פיו, ולשתף תמיד מידת רחמיו של הקדוש ברוך הוא, ולמעשה ידיו, מדי נגוע העניין בממונו. והיא שגרמה לו להאמין בכל הבלי שווא, במחשפים וברביים, בלחשים ובסגולות. לשחוט תנשמת בדינר זהב או לקוברה תחת המפתן להצלחה. לשמור על החולדה הדרה בעיקרי ביתו כבבת עינו, מפני שהיא שומרת את מזלו. ללחוש 3 פעמים בשחר, בעת פתיחת שערי החצר, את הלחש הידוע. והיא שגרמה לו לפתוח את צרורותיו החביבים עליו מגופו, לפני הרבי הקובי, ולהסתלק כרגע כשמעבירים לפניו בר מינן והלגינים מקשקשים. איזו מין יראת פעילה וחרדה גדולה קפצה עליו כשראה את השטן מרקד בקרבתו ומידת הדין מתוחה סמוך לו. אז ישתנה פתאום אריה שינוי עצום, ואיש לא יכירהו. אריה צפיר, ככל האנשים הגסים שנעקרו ונתלשו במקרה מאשפתם, ומזלם הגביהם למעלה, ירא וחרד לרגעים מאימתו של איזה כוח נסתר, תקיף ואכזר, הנוח לכעוס, ויכול להפילו פתאום ממדרגתו ולהשיבו לאשפה כשהיה. וכחמור זה העולה בסולם, היה עומד ומרטט, שמא תישבר הדרגה מתחתיו, ואיבריו מתרסקים. ואף על פי שיש לו על מה להישען, על תקיעת כף הידועה, בכל זאת יש לחשוש, מפני שלקלקל יכול אפילו זבוב. ובאלוהים אל תתגר, יאמרו הבריות, ובגלל זה מוטב שתשתדל, קודם כל, להתרחק מאותו התקיף המסתתק, המסתתר הרחק כמלוא עיניו, שיסיח דעתו ממך ויעבור עליך ולא יתערב בעסקיך להרע. אלא מה, אולי ישכחך לגמרי. גם אז לא תגדל הרעה כל כך כשיש צרורות בידיך ואתה מוחזק. התחבולה הזאת אינה עולה בדמים, וחביבה היא ביותר על אריה.
ומה יפה היה לראות את הגוף הגדול הזה, איך צמצם עצמו כקיפוד ומיעט את דמותו, כשהראה איזה חולה מסוכן, גוסס או בר מינן חשוב בשכונתו. אנה הלך, אנה פנה אז כל הגשם על הזה. אנה הלך, אנה פנה אז אריה בעל הגוף, הגיבור, הבוטח, המלגלג, המתפאר והבדאי. מה נוחות ועלובות, מה רכות וחלקלקות היו אז אמרותיו ושיחותיו של אריה, בדורשו לפני חבורה של עגלונים מעין המאורע של יום. אז ידבר אריה בכובד ראש ובקול נמוך ונכנע על כל חיי ההבל שאינם שווים אפילו ביצה מוזרת, על מותר האדם מן הבהמה שהוא עין, על טיפשות החי המדמה בליבו שאינו בכלל, ולא עליו מרמז הפסוק, ועל ההון והכסף שהם הבל הבלים ועוד פחות מהבל הבלים. ותוך כדי דיבור הוא מטיף גם רסיס תנחומים לעגלונים נשברי לב ונואשים, שאינו כביכול בא בטרוניה על בריותיו, והוא האב שבשמיים רחום וחנון. ומאין לקח האיש הזה דברים כאלה וסגנון כזה, ממש כקורא מתוך שבט מוסר, ועודנו מדבר, והנה הלוויה עוברת. הבר מינן ניסה במיטת נסרים וחלונצאות, מצורפים לשעתם, כראוי לבר מינן הגון. העם הולך אחריו אבל וכפוף ראש, השמשים מקשקשים בלגינין קשקש, צדקה תציל ממוות. ואריה, שביטל זה רגע את הכסף והזהב כאפרה דהראה, מתחיל להצטמצם ולהתמעט עוד יותר, מצטמצם ומצטמצם עד שהוא נעלם לגמרי. וברגע שהגיע השמש המקשקש לעבור על פני חבורת העגלונים, המזדרזים להטיל פרוטות מחוקות אל תוך נקב הלגין, כבר שוכב אריה במרתפו, או מסתגר בביתו, ומטה אוזנו לכל הקשקוש ההולך ומתרחק, הולך ופוחת. וכל כך למה? אלא להשיח ממנו דעתו של מידת הדין כשהיא קרוב אליו. כלומר, וכי מה אני חשוב בעיניך שתפקדני ותשים עליי לבך? הלא אני אינני כלום, ריבונו של עולם, ואני מסתלק לי מזה. אולם מפני שהתחבולות השליליות לבדן עדיין אינם מספיקות להגן ולהציל, כי יש אשר ימצאך השטן גם במרתף, ולא יועילו לך כל השתמטות ומחבואים, לכן נחוצה איפה גם איזו תחבולה חיובית וכוח שכנגד, מעין דורון, תפילה ומלחמה, נגד אותו הכוח הנעלם והקפדן. ולתכלית זאת ראה שנית לו אריה צפיר מלבד הסגולות והלחשים המנויים למעלה, שיהיה מצוי אצלו בשכר לכל עת מצו, הלוואי שלא יצטרך לזה, איזה פרקליט או סרסור קבוע בינו ובין התקיף הנעלם, לרצותו בשעת כעסו, לפייסו ולשחדו בשעת הצורך. סוף דבר, סרסור בר סמך, שהוא יגמור בעדו את כל העסקים שבינו ובין שמיים, ויהיה עול זה פרוק מעל צווארו לגמרי. ולעניין זה לא מצא אריה טוב מהרבי הקובי, בנו של אותו צדיק בעל תקיעת הכף. כמעט הריח סכנה כלשהי קרובה, מיד רתם את עגלתו, וירוץ אל הרבי להקדים רפואה למכה. בכוח הצדיקים האמין אריה אמונה שלמה ומוחלטת, מבלי סימפדות בין צדיק לצדיק, ולא משום טעמים רוחניים ודברי חסידות, כי אם מפני שהצדיקים הם לדעתו כל מיני בעלי מלאכה שיש לעולם צורך בהם, כמו המחשפים להבדיל, וכשנצרכים לגנב מורידים אותו מעל התליה.
יאמרו הבריות. אבל כשם שיש בעל מלאכה אמן ומומחה, כך יש צדיק הדיוט וצדיק אמן. האחרון אינו עושה את מלאכתו רמייה, והבטחותיו מתקיימות. בכל מה שחוץ לאומנותם, יכולים הצדיקים להיות בני אדם פשוטים כשאר הבריות, וגם הם אינם מתכוונים אלא כלפי הקופקה. בהרב יעקבי בחר אריה מפני שזכות תקיעת כפו של אביו הייתה מסייעתו, וישמור לו את החסד. ומלבד זה הוחזק גם הוא אצלו לבעל מלאכה הגון. אי אפשר לומר כאביו, אבל בשעת הדחק, כשאין דגים גם הסרטן קרוי דג, ואפשר לצאת גם בו. וזקנו המגודל של הרב יעקבי כמה הוא שווה. לשאר הצדיקים שבסביבה אין זקן מגודל כזה, ודיה לו זכות הזקן לבדה להחזיקו צדיק. והאמת ניתנה לאמר שאריה לא קיפח שכר סרסרותו השמימית של הרבי, והרבי ידע אף הוא נפש בהמתו, וקצב לעצמו מכל עסק שכר סרסרות הגונה, כמה שעלתה במחשבתו, ובשעת הדחק היה מקדים לשלוח אליו את גבעיו המחזיקים בעיירות, לקחת ממנו גם על חשבון העתיד. על ביקורי הגבאים הללו, התדירים אצלו יותר מדי, היה אריה מתגאה בגלוי, ומצטער ונאנח בסתר. על לוקות, חרק אריה את שיניו בלחש ובזעף, מדי ראותו את אחד משלוחי מצווה אלה, יורד אל ביתו לקחת על חשבון העתיד. ותוך כדי דיבור, השתדל לעשות פומבי לדבר, לאמור, ישמעו העברים כי הרבי שולח אליי וזקוק לי. והגבאי הובא אל הבית בפרסום ובקולי קולות עד שידע כל הרחוב כי הרבי שלח אל אריה. וכך היה אריה נאנח ונותן והרבי היה מסרסר ולוקח. וכלום יש ברירה לאריה. הלא נחוץ לשלם לו להרבי שכר מלאכה. די לו שהרבי מצילהו מפיזור הנפש במילי דשמיה, שבכללם גם מצוות צדקה לעלוקות. כך היה קורה לכל פושטי יד וטובעים לצדקה. שהוא יוצא ידי חובתה בנתינותיו להרבי, גם זה שווה כסף. ועוד, הלא גם הרבי בריאהו, ובמה יחיה אם אנחנו לא נחזיר בידו? את אלה הפנים האחרונים בנתינותיו להרבי מגלה אריה רק בפני אחרים, אף על פי שהכל יודעים שאריה הוא חם, שאין בו אף גיד יהודי אחד, בן נוח הנהרג על פחות משווה פרוטה וכל עמלו לכיסו, מבלי אשר ידאג כלל מהיכן תחיינה בריאות אחרות. הקבצנים המחזרים על הפתחים בערבי ראשי חודשים, גבאי צדקה, אוכלי הקודש של בית המדרש, החזן והשמש, פוסחים על ציפו בפה מלא אללה. ובדרוך איזה נכד על מפתנו בשוגג, הרי הוא מודה ומשבח לשמו יתברך, שהוציאהו משם שלם בגופו. ועוד כיום תמים אחרי כן תצלנה אוזניו, ופניו משתנים כחרום, לזכר כל אותן האמרות הטהורות, שנפגע בהן אריה צפיר. רב צדוקל היה מקדם אריה את פני הנכד על הפתח. מרש, מרש, אין לי מעות, אין לי. אני איני נוהג, ברח דודי. באין ברירה, כשלא יכול אריה להיפטר בלא כלום, היה משלח את העלוקות לחנה אשתו, שממנה היו לפרקים החזן והשמש, כגון בשני ימי המיטה של הוריה, שהייתה נזהרת בהם מאוד, ועל השמש הוטל לזוכרם ולהזכירם ולהדליק נרות, ועל החזן ללמוד משניות, למור קדיש ולקרוא מלא, שעל זה קיבלו שניהם שכרם, איש איש חמש פרוטות. ואין צורך לומר
שמעולם לא נתן אריה לאיש הלוואה בגמילות חסד. ואין איפה כל תמה שנמצאו מתיחים כלפי מעלה וקוראים תיגר על מידותיו של הקדוש ברוך הוא לאמור, אין הוא כביכול יודע מה לעשות בחספו, פשפש ולא מצא להשקיע את ממונו, אלא במקום כזה נזם זהב באף חזיר. שנאת מוות צנו את אריה סוחרי העצים הקטנים והמדולדלים, המחניפים לו בפניו ומקללים אותו כללות נמרצות שלו בפניו. הראיתם את עשיו זה ימח שמו וזכרו, איך הוא וממזריו חוטפים את פת לחמנו מפינו? היו קובלים עליו תמיד קטני הסוחרים. הכינוי האחרון מוסב על בניו של אריה. שלושת הבנים הללו, העוזרים על יד אביהם בעסק העיצים, כשהם עומדים על שער המישור למשוך קונים אחריהם, או כשהם יוצאים אל השוק לקנות מעשי יער מיד העיקרים, נוראים הם מחיות טרף. אוי לא למי שפגע בהם, ואוי אבוי למי שפגעו הם בו. הם שחטפו וקפצו והוסיפו שני זהובים לעיקר במחיר מעשי עיציו, אחרי שיגע וטרח בו איזה יהודי מדולדל להעמידו על המחיר הנכון, אלה פטורים. ואחרים שניסו לגעת בהם מגע כלשהו שיש בו מעין השגת גבול במקצת, או אפילו רק להגן על זכויות עצמם, אלו חייבים מיתה. עונש קל ממיתה לא ידעו אריה ובניו. אם אינך הולך מזה, תיפסוך, אתה מומת. אם לא תסתלק מזה, מוקצה מחמת מאוס, בני מאיך נשפחים. כך היו איומיהם של אריה ובניו. ואם אין כוח האב אלא בפיו, הנה הבנים הם מן האומרים ועושים. ובכוחם זה, הם הולכים וחובשים את כל השוק ומיטב הסחורות לחיליון עיניהם של יתר הסוחרים, המסתפקים על כוחם בפיגול ובנותר. וכמה גדול מזלו של אריה. כל העיקרים כרוכים אחריו, וליבם בידו כפלגי מים. כמעט כל העיקרים מביאי העצים הם מיודעיו הטובים, שליבם גס בו. היותר שכיבדוהו על כוחו הגדול ועל ידו החזקה, ויותר שאהבוהו על דעתו המעורבת עמם, על לשונם השגורה על פיו לכל דקדוקיה ומשליה, ועל דברנותו ושיחתו הנאה שהייתה מבדחתם ומשדלתם על פי דרכם וטעמם. עוד הוחזק אצלם אריה, לא נודע מדוע, לאדם ישר וחשר, שלא יונה ולא יעקב איש, אף על פי שכל אותן המעלות המנויות למעלה לא שימשו אצלו לדברי מקנאיו, אלא תחבולה ואמצעי להוציא נשמת העיקר בנשיקה. הנה שימשו של יום השוק זרחה על הארץ. עיניהם של שאר סוחרי העץ קידמו השמורות והתגברו כארי לעבודת היום. ועוד בטרם עלה השחר, שינסו את מותניהם ויצאו באפלה אל מחוץ לעיר, מהלך 4 מיל עד האכסניה הישנה והלאה, לקדם בדרכם את העיקרים הנכשלים אשר פיגרו מבו בעוד לילה אל מגרש השוק. אולי יחוס, אולי ירחם אדוני, ויזמין להם מציאה כשרה, ויזכו במיקח טוב לכבוד יום השבת. אבל, גם העיקר שבדור זה נתפקח בעוונותיהם הרבים, ובשום פנים לא יובה ולא ישמע לעמוד על מיקחו על אם הדרך, וליבו נמשך השוקה. שם יש פני אריל, יזכר העיקר, ומזדרז לנסוע מבלי שיחוש לכל אותם הקרקורים שאיזה מנדל או ינקל מחרקר לפניו. עמוד, עמוד, איוון, קורא ינקל אחרי עגלת איוון המתנהלת הלאה, מלפפו ורוקד כנגדו כחלב.
מקשקש לפניו בזוזים ותוכבם לו בחיקו, בשעה שהעיקר מתקרב לעבור על פני האכסניה, והיש נותן ריקו להרגיז עליו יצרו. תמה ומשתומם אני איוון, הלא פיקח אתה איוון, וכי לא הכרת אני איוון, עשה למען ידידותנו הישנה איוון, זכור את בורחה איוון. לשב. איוון מפנה בקור רוח את חצי פניו וכתפו כלפי ינקל, מהרהר מעט בלבו כחפץ להגיד דבר מה, אבל מתחרט כרגע, מניף שוטו על סוסיו העייפים בזעם, וקורא ויו! ובעצם השעה הזאת, סובב הולך לו אריה צפיר על מגרש שוק העצים הגדול, מזדקר ונדחק בין הקרונות והעגלות הצפופות הטעונות כל מעשה עץ ויער, שואל ידיד דבריה בשלום העיקרים הזקנים שאצל הקרונות, מהטל ומשתה בטוב לב בצעיריהם, צורם באוזנו של זה וסותר על חותמו של זה, או מבדח דעתם בדברי נבלה. בדרך אגב, ממשמש בסק המונח על עגלה זו, ובקופה שעל עגלה אחרת, תופח על קריסו של סוס אחד, ובודק שיני השני, כאילו אין בדעתו וליבו כלל על מעשי העץ והיער. ולא בא אלא לשאול בשלומם ולשוחח עמם מעט לקורת רוחם. בין כה וכה, וחבורה של עיקרים מתאספת סביבו, ושוב שאלות שלום, חקירות ודרישות על דבר פרתו של פיטרה אם כבר ביקרה, ועל דבר סוסתו של מיטרה אם ילדה זכר. אריה בקי במעמדם ובהוויות עולמם של הרבה עיקרים. שיחות על דבר השלג של השתקד ועל דבר היריד הקרוב לבוא, ובינתיים הוא יורד לתוך צרורו המזוהם של איזה עיקר, ומוציא מתוכו עיקרי טבק ופיסת נייר, קור חם, ומציד בהם אש ומקטירם. לא שאריה נהנה מקטורת זו, אלא כדי לקרב אליו את ליבם במידת ענווה זו קרבה יתרה, ולשתף את דעתם בדעתו על ידי החיבה היתרה שהוא מראה להם. ובין כה וכה, מעיין שיחותיו של אריה הולך ומתגבר, ולשונו משתרבבת יותר ויותר, וכבר נסחף בשטף לשונו והגיע לבדיחותיו על דבר מנהגיהם של יהודים, שהוא אוהב לדורשם כמין חומר, ולחכותם לפני העיקרים בשוק, לתענוגם ולקורת רוחם של אלה. מספר להם על פי דרכו בפרוטרוט את כל מנהגי הסדר של פסח, של סדר יום הכיפורים, ומנהגי יתר המועדים. כל שיש בו כדי להטמיע את העיקרים ולהביאם לידי גיחוך. בייחוד הוא מתאים את כל אותם המנהגים שעולים ליהודי בדמים. מעריך בפייטי ההכנות לפסח, בחלוקת הכסף לקערות, בערב יום הכיפורים וכדומה. כך הוא העניין, כך הוא אנשי חסד, היה אריה מסיים שיחות כאלה. לא הרי משלכם, כהרי משלנו. אנו מוקפים אנו במצוות, צרכינו מרובים מצורכיכם. בשיחות כאלה וכאלה, מושך אריה את לב העיקרי, מושך ומושך, עד שימשוך אותם וקרונותיהם ומעשי עציהם אל מישורו. הקנייה נגמרת אצלו תמיד במאמר אחד. הוא מכוון תמיד את הרגע הנכון בשיחתו המתגלגלת מעניין לעניין, וכעשר עגלות תאונות מעשי יער נעקרות בבת אחת בכל שריקה וגניחה מן השוק, להתפרק את מסען במישורו של פני אריל, תחת השגחתו ופיקוחו של אחד מבניו. סוף פרק ו' בסיפור אריה בעל גוף, מאת חיים נחמן ביאליק. אריה בעל גוף, סיפור מאת חיים נחמן ביאליק, פרק ז'. זו הקלטה של ליבריבוקס. כל ההקלטות של ליבריבוקס נמצאות במרחב הציבורי. הוקלט על ידי
עמרי לרנאו, מבשרת ציון. פרק זין. ומפני שאין כלל בלי יוצא מן הכלל, לכן גם אריה לא תמיד שיחק לו מזלו לצאת בשלום מן השוק. ויש אשר הסב לו השוק צרות ותלאות רבות, וגרם לו תורח וטיפול לימים רבים. מקרה לא טהור כזה היה מצוי בייחוד כשנזדמן לעמוד על מיקח אחד עם אלתר תרנגולת. אבל פה מוכרח אני להפסיק ולהודיעכם מה טיבו של אלתר תרנגולת זה. אלתר הוא לפי מצבו בעל בית בינוני, מסוחרי העצים הבינוניים. בגופו הנה הוא אדם קטן, דק וצנום, ועל שם כך הוא קרוי תרנגולת, שפניו הזהומים, אפו המחודד ועיניו הדלוחות, מאורים בברידי תחלת רבים. ומטיבו רתחן הוא, בזוי ומזולזל, מבעלי המרה האדומה והשחורה כאחת, שונא את הכל ושנו לכל. גם כשהיה שותק, נראתה כל ישותו הקטנה כחמת מלאה זוהמה רותחת, רותחת ורותחת. וכשפתב פיו, לא פתחו, אלא לחרף ולגדף את כל העולם כולו. ובשעת מעשה הרים את אגרופו הקטן בחימה עזה ובקצף על שפתיים, גם כן כנגד כל העולם כולו. הבריאה הקטנה הלזו הייתה בעל לאישה גברתנית, גבוהה וחזקה, אשת חיל מפורסמת באגרופה הקשה, היורד על קודקוד בעלה, ובקישועיה הכבושים לשם ולתהילה. בימות החורף הייתה יוצאת נעולה במגפיים גסות וצהובות, מה שהוסיף לה שיעור קומה וגבריות. הזוג הנחמד הזה היה משמש אב ואם לחמישה בנים גדולים, בחורים כארזים, שירשו מאביהם הקטן את רתחנותו ואת דמיו המקולקלים, ומאימם הגדולה את גודלם, שיעור קומתם וידם החזקה. בטוח ביוצאי חלציו אלה, ובבת זוגו בבא, כך שמה, לא עבה בשום פנים המפגיע הקטן אלתר תרנגולת לקבל עליו את מוראו של הארי הגדול אריה צפיר. ופגישת שתי הבריאות האלה הייתה עושה רושם, והרי כאן דוגמה קטנה מפגישה כזו. אריה היה רואה את אלתר עומד בשוק על מיקח עצים אצל עגלת אחד האיכרים, ממכריו ומיודעיו הטובים. ההעזה הזאת אינה מוצאת חן בעיני אריה. מה זאת? העיקר שלו ועצי העיקר בוודאי שלו. ובפתע פתאום מהדסת איזו תרנגולת באמצע ומפסקת בינו לבינם. יש להבריחה. קיש קיש קיש! מקשקש אריה מאחורי אלתר כמבריח תרנגולת. והוא מתכוון להקניתו ברמז לכינויו. ורידי התחלת המאורים בפני אלתר ובחותמו מזדעזעים. הארס שבהם תוסס, מחלחל, מפעפע וקופץ אל תוך העיניים הדלוחות ומאדימן. ובכל זאת הוא שוהה מעט על נקודת הרתיחה. מטה ראשו הקטן באקלטון כלפי אריה, ומנענעו לכאן ולכאן, ומביט בו הבטה זעומה והשקפה לרעה, מלמטה למעלה. צפרת טבם למיטרה, פונה אריה לעיקר, כאילו אינו חושש כלל למעמדו של אלתר, ואינו מודה במציאותו כל עיקר. מה זה היה לך, מיטרה? ההבאת דוחן השוקה ולי לא הגדת? תמהני. הלא ידעת כי גם באשפות חצרי, ברוך השם, מנטרים ומנקרים תרנגולים. ולדוחן הם צריכים אותם התרנגולים.
אבל מה זה אני רואה? איני, התעתני, לא דוחן, כי עם קרשים בעגלתך. ומה איפה לתרנגולת ולקרשים? קיש, קיש, קיש. השאה נקדשה. חוד חותמו של אלתר משתרבב ומתחדד יותר ויותר. אף אפיו הולכים ומתכווצים כאילו הוא חפץ למצות את עומק חמתו ולצמצם את כל זעם מבטו ורוע עיניו בנקודה אחת להטיל ארס באריה ולסורפו רגע אחד. צפיר, ייכנס הרוח באבי אביך! חפיצה התרנגולת לצרוח מר. לולא בא פתאום מרדות בליבה, בזוכרה את הסכנה הכרוכה בצריכה זו, באין אחד מאפרוחיה בקרבתה לעמוד בפני הצפיר ברגע הנכון. הזיכרון המר הזה נופל כזרם מים קרים אל תוך החמת הרותחת להשקיטה. אולם לבעל יעמוד בחיבוק ידיים בעוד אויבו לנגדו, צורח פתאום אלתר בקול מר, אריה, אריה, אריה. בקריאה משולשת זו, שנעקרה מעומק ליבו הזועם והחרד, ושנאמרה בחירוק שיניים, קרח אלתר את אלפי כללותיו ורבבות גידופותיו, שהתרוצצו על קצה לשונו, ופרקסו לצאת, עד שנתמאחו בין שיניו החורקות. אבל אריה עומד במריו, ומוסיף בסגנונו הקודם, ובאמת אומר לך מיטרה, נועלת כי הבאת קרשים ולא דוחן, למקום שהתרנגולים מצויים. אבל עכשיו שהבאת קרשים, קחם והוליכם למישורו של אריל, ונאמנו, שישלם לך את שכרך. הלו, תדענו את אריל, כי מדומה לי לא מתמול שלשום. לא כך מיטרה? למה אתה שוהה? קום ונהג. ודבר התרנגולים נטוש עליי. אנוכי אדאג להם. אלתר נושא את עיניו. מאין יבוא עזרו? והוא רואה את בניו הרחק הרחק ממנו. שם, בקצה השני, הם מחרקרים קרקורים כנגד עיקרים ועגלות אחרים. רע מאוד המעשה, עזרה רחוקה והסכנה קרובה. והעיקר מצידו אינו דוחק את השעה ואינו נחפז להסיע את עגלתו. מלומד הוא בניסים כאלה ויודע מראש אחרית שכל עגלה שזכתה להיות לסלע מחלוקת לשני סוחרים, סופה להשתלם פי שניים. ובכגון זה לא כל הזריז נזכר, שעל כן הוא יורד במתינות רבה לתוך כיס מכנסיו, מוציא ממנו את צרור הטבק ואת מקטרתו, ומתחיל להכין את עצמו לקטורת. אבל אל תרואה בשהייתו זו סימן טוב לעצמו, ומתברך בלבבו, שאין העיקר יכול להעיז פניו בו, אחרי שטרח במיקח זה. ועל כן, אף הוא מוציא מכיסו את הכסף, לפי המחיר האחרון שעמדו עליו בטרם נזדקר הצפיר באמצע, תוחב את הכסף בחיק העיקר העסוק ומטופל במקטרתו, תוחב ואומר, הנה לך מיטרה, כמה שאתה רוצה, אף על פי שאין הסחורה שווה, כה אזכה לראות במפלתם של צונאי, ובלבד שלא תהת תרחתי לבטלה. כמה אתה נותן שם, פני אלתר? שואל העיקר כמתמם בהציתו אש במקטורתו. כמה? 12 רובל ושלושה זהובים? הלא אנוכי אמרתי, 15.5. זה היה מתחילה, מיטרה, זה היה מתחילה, ואחר כך הסכמת לי 12 ושלושה. מנסה אלתר לעורר את כוח הזיכרון של מיטרה, שקפצה עליו פתאום שכחה והעלה את השער בשלושה רובלים. אי, פני אלתר, לא כך המעשה, אלא כך וכך. והעיקר מתעתד לחזור על הראשונות ולהתחיל הכל מראש, אבל אריה, שקצרה נפשו בלהגם,
קפץ ולקח את השוט מיד מיטרה בשמאלו, ואת מושכות הסוסים בימינו, ויאמר, הכל היום אעמוד על גביכם לשמוע את גרגוריכם, ויו! ובדברו הוא מושך בשריקות שפתיים את המושכות, והסוסים נועצים תלפיהם בקרקע ומתחזקים לעקור. לא קורא אלתר באחזו ברסן הסוסים לעצור בהם, לא תמוש מזה צפיר. עמוש תרנגולת, עמוש, ויו! עמוד! קש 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 תרנגולת. יהי רצון שיקשקשו בלגין אחרי מיטתך, יהי רצון שינקרו תרנגולים על קברך, יהי רצון. סור מזה אם אינך חפץ להיות מומת. הנה שפיל שלי הולך, ויו! צפיר, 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 צועק אלתר בכל כוח ועוצר בסוסים. עשיו, חם, ממזר, הניחני גם אני לאכול פת לחם. אבל ברגע הוא, הממה מהלומה נוראה את ראש אלתר הקטן. המהלומה הזאת הייתה בת אגרופו של שפיל, שחש לבוא לכל הקריאה של צפיר. ונזדקר בין העגלות וקפץ מאחורי אלתר, ומיד אחר זה קפץ על עגלת העיקר, ויתפוס את המושכות מיד אביו, משוך וקרוב. ויו, ויו, ויו! אבל אלתר, שנטרפה דעתו מכובד המהלומה, לא הרפה מרסן הסוסים, נסחב אחריהם ויצעק בכל פה, צפיר, צפיר, הושיעו, הצילו! ומקץ רגעים עמדו על ידו כל חמשת בניו שחשו גם הם לכל הצעקה, והעגלה נעצרה שנית. וברגע השני באו לעזרה גם שני בני אריה הנותרים לחזק ידיו במלחמה. ויערכו מערכה לקראת מערכה, ויעמדו כשני חשיפי עיזים, אלה מצד הסוסים מזה מושכים, ואלה מזה עוצרים. ובעוד רגעים התלקחה המלחמה, ומקץ רגעים מספר הגיע לעצם תוקפה. ארבע היתדות התקועות בארבע פעמות העגלה להחזיק בתוכן את הקרשים, נשמטו והוצאו בידי הניצים להיות למקלות חובלים, והקרשים נפלו ונתפזרו על הקרקע. התכסיס היה פשוט מאוד. הנלחמים נפלגו לשלושה ראשים. הראש האחד, הבנים, עסקו ברציצת גולגלות על ידי המקלות שבידיהם. הראש השני, האבות, יצאו ידי חובה בתלישת זקן ובמכות לחי. והראש השלישי, שתי האימהות, חנה ובבא, שרצו עם טפן אל המערכה באחרונה, שעו בדברי הבל ותפלות כאורך נשים, מעין שמיטת השביסים ופריעת הראש וסריטת הפנים ועוד קטנות כיוצא באלה. ומסביב לכל המהומה והמבוכה הזו עמדו במעגל הילדים והילדות משני הצדדים, ויתייפחו ויבכו ויפרסו כפיהם. ומיטרה המתון פיתח לפי שעה את סוסיו, ויתן לבניהם על דורבן המות את טרסקל המספו, ובדעה מיושבת וצלולה אמר לשוב אל מעשה הקטורת שהתחיל בה, ולהסתכל בשעת מעשה ביהודים המתחבטים. אבל מפני שבינתיים קבתה המקטורת והנקב נסתם באפר, לכן הוא מוציאה מפיו, מהפכה על פניה ומנקש בעל כף ידו לדשנה, והוא מכין את עצמו למלותה שנית ולחכות באורך רוח אחרי מתי עוד. אבל ברגע זה נבהל לבוא אחד השוטרים, ולמראה הפנים החדשות התחממו הלבבות שנית, והמלחמה התחדשה באופן אחר לגמרי. כל הנלחמים התלכדו פתאום למוצק אחד, כצנפת תולעים נפתלים ונאבקים יחדיו. אין כל ענות כי אם מהומה ומבוסה, ומתוחה כדמות ראשים פרועים לשמצה, פני להבים מלוכלכים בדם,
שערות צומרות ומדובקות, בלוריות אחוזות בידיים, אגרופים עולים ויורדים, אישה גדולה ופרועה מטולטלת הנה והנה, וכל זה מתנועע ומתפתל, מתחבט ומתלבט יחדיו. דעתו של השוטר נתבלבלה כל כך למראה המחול הסבוך והמסובך הזה, עד שהוציא מחיקו את משרוק איתו, ובכל כוח שפתיו התחיל לשרוק בה. ותכבד המלחמה בפעם ההיא. באחרונה באו פקיד השוטרים ושני רופאים לחבוש פסעי עמוקים, ויכתבו בספר ויעידו עדים, והמלחמה נשלמה כדת וכהלכתה. אבל העם לא נפוץ איש לאוהליו. הם נשארו לחוג את חג הניצחון ברוב תפארת, והניצחון היה לאריה. קרשי המריבה, שניתנו שנית על העגלה אחר פיזוריהם, קמו למקנה סוף סוף לרב אריה צפיר בתשלומי כפל. ובהלוויה גדולה של עגלונים, ובכל תרועת הידד, נקלטה העגלה לשערי מישורו, לחיליון עיני אלתר תנרגולת ובניו. כבוד גדול, נתכבד אריה באותה שעה, ורגעים כאלה הם היקרים ברגעי חייו. הניצחון הזה חלק מכבודו גם למלכוח המוצל בחרף נפש. כמעט כל העגלונים טיפלו בשקידה יתרה בפריקת הקרשים ובסידורם, שלכך הקצה אריה בחצרו מקום חשוב ומגולה, ולא שתם על יתר הקרשים והקורות התלולים בחצרו בלי סדרים. סוף פרק זין בסיפור אריה בעל גוף מאת חיים נחמן ביאליק. אריה בעל גוף, סיפור מאת חיים נחמן ביאליק, פרק ח'. זו הקלטה של ליבריבוקס. כל ההקלטות של ליבריבוקס נמצאות במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. פרק ח'. מישורו של אריה, שככה הוא נותן נפשו עליו, יישק על פי שלושת בניו. שפיל, זליג ומשה. בסדר כזה. שפיל, בחור אילם וחסון, עשוי בצלם אביו, הנה הוא יד ימינו של אריה בכיבוש השוק, וכשהשעה צריכה, תהי ידו בראשונה להקות. זליג, שיש בו מבהמיותה של אמו ומענוותנותו של אריה, ומטבעו הוא מתון ומצונן, מפקח על עסקי המישור הפנימי ועל פריקת העצים וטעינתם. ואחרון אחרון חביב, משה, המחכה בכל את מנהגי בן האציל למפדריצקי, שיש לאריה מלווה בידו, ממונה ועומד לדבר עם הפריצים המצויים במישורו של אריה לקנות בהקפה. קונים ממין זה חביבים ביותר על אריה, מפני שאין דרכם של אלו לדקדק בפרוטה ולעמוד על המיקח הרבה. כי מה אכפת להם? הרי הם לוקחים בהקפה. ועוד, מפני שיש בזה ריח מלווה. הפריץ נותן לפי שעה שטר חוב, וההקפה נזקפת במלווה. ופריץ לווה טוב הוא מעשרה קצפים. גורל אלה הפריצים הוטל בחיק משה בנו הקטן, שהרי לא לחינם הוא מכיר לדבר פולנית ומיטיב לנגן בחליל. חותמו טעון משקפי תחלת, ושפם לו עשוי בדמות שני עלוקות מרימות זנבותיהן זו לעומת זו, ממש כשפמו של בן האציל למפדריצקי. איש אשר כל אלה לא צפוי לדברי אריה לעתידות גדולות, שעל כן הוא קורא לו קנדידט. הקנדידט שלי, כך היה אומר אריה בדברו במשה,
התראה אתמול פנים את הגוברנטור ויאמר לו, או הקנדידט שלי הוכיח את הפוליצאימייסטר על פניו אמש בבית התיאטר על בלי השגיחו וכולי. היום בערב קראו הקנדידט שלי אל המשתה אשר יעשה הגנרל טימופיוב. כך היה אומר אריה. אבל חנה אינה מסכמת להתואר קנדידט שהניח אריה, ולה יש תואר אחר המגדיר היטב את אצילותו של משה. משה שלי, אומרת חנה, כרוץ הוא מחומר אחר לגמרי, ואינו דומה אפילו במשהו לאחד מאיתנו. משה שלי הרי הוא כבן פריץ גמור, וכל אף פריצות הרי הן כפרתו. משה שלי הוא אגנט. אגנט, זה לדעתה מדרגה עליונה של אצילות שאין למעלה ממנה. הגם פלוני באגנטים, אמרה בבוז מדי ראותה איזה איש מתהדר בלבוש שאינו הולמו לפי דעתה, או מתגדר במשקפי תחלת, וחותמו אינו ראוי לאותו דבר. בנוגע לשני בניה, לזליג ולשפיל, לא הרבתה בשבחים יותר מדי, ובדברים מעטים הגדירה את כל טבעם. שפיל, הנה הוא אריה בכל התגין, וזליג, נשמה כשרה כמוהו כאימו. ובין שלושת אלה נחלקת עבודת המישור לכל מוצאיו ומבואיו. מלבד מלאכת הדיבור עם הפריצים, המסורה כולה בידי הקנדידט, הוא האגנט, הניח אריה לבנו זה עוד מקצוע אחד להתגדר בו. זוהי מלאכת הכתב. במקצוע הגדול הזה היה משה המלומד היחידי בכל בית אביו. וכאשר עינה אלוהים ליד אריה לחתום על איזה כתב או תעודה, עד משה יבוא הדבר והוא מילא את משאלותיו של אביו על הצד היותר טוב תחת השגחתו ופיקוחו. בונה הנה, בונה, קנדידט שלי, היה אריה קורא למשה בהרכיבו את משקפיו על חותמו, ובפורסו על השולחן את הגיליון העומד לחתימה. בונה אליי והראני במה כוחך גדול, שב נפו וחתמני כאשר אורך. משה היה יושב אל השולחן, לוקח את העת, ומתחיל לנענע בו במהירות כסופר מהיר, ומצפה לפקודתו של אריה. אתה כתוב בזהירות כאשר עורק. עמוד, אנוכי אקרא לפניך. ואריה מקריא. מתחילה הנח שם א' רבתי. והאלף בא על מקומה בשלום. אתה דחוק לשם ריש, התשמע ריש ולא ריש. אריה מבטא תמיד את הריש דגושה ומותזת היטב, והוא אוהב שתהיה הכתיבה כקריאתו. והנה גם הריש נדחקה בשלום. אתה תבול את העת שנית וזרוק לשם יוד קטנה. היוד נזרקה. ואתה התל ה לשם. וקרא לפני את הכתוב. גוזר אריה. הה הוטלה, והשם נקרא כהלכתו מפורש. אריה. למעלה מזה לא באה אומנותו של הקנדידט לידי שימוש. כלום נבראה מלאכת הכתיבה אלא בשביל החתימה? בתועלתה של החתימה, מודה גם אריה. עניין החתימה הוא דבר שיש לעולם צורך בו, כי באין חתימה אין שטר חוב, ואין מלווה, ואין ריבית, ואין קצפים, ואין פריצים, וכל העולם חוזר לתוהו ובוהו. ואריה, אנה הוא בא? ובאמת, כלום אין החתימה המצאה נפלאה? הנה למשל, האדון למפדריצקי. האדון הזה איש מידות הוא עבה וגבוה,
בעל קרס ובעל שפם. ולא עוד, אלא שהוא גם מיוחס גדול, חותר מגזע גרפים קדמונים, וממילא יש לו אונור מרובה. והנה, כל האדון הגדול הזה כולו, כשבא אליי ללוות מנה אחת, אני לוקח פיסת נייר קטנה, שכתוב עליה מלמעלה שורה קצרה אחת, שטר חוב על סך 1,000 רובל כסף. ואני אומר לו, אדון רם ונעלה, הטריחנה במחילה את כבודך הגדול ואת האונור שלך, ועלה והתמתח בכל בריאתך פה מלמטה בקצה פיסת הנייר המונחת לפניך. והאדון הנורא והנכבד הזה עולה ומתמתח. ומן הרגע הוא, הרי הוא כולו שלי ואחוז בידי. אני לוקח את פיסת הנייר שהאדון למפדריצקי מונח בה, ואני קורחה ומקפלה, מקמתה וממעכה בכף ידי כמעשה דון הגרח. האדונים הנוראים והקשים הללו, מכיוון שהם עולים ונמתחים על גבי הנייר, הרי הם נעשים רכים ומעושים כשעבה. גם ההונור יחלוף כליל, מאוך ומאוך כאוות נפשך. ואחרי כן, אני מוריד את האדון הגדול למפדריצקי אל כיס מכנסיי לנוח, צרור בצרור אחד עם יתר בני מינו, ושם תהה קבורתו. מן העת ההיא שהאדון לפדריצקי מונח בקופסה כרוך ומקופל כתינוק במאי אמו, מן העת ההיא מתחילה השורה העליונה של פיסת הנייר להתגדל ולהתגדל, והאדון למפדריצקי שבשורה התחתונה להתקטן ולהתקטן. ומי עושה את כל זה? החתימה. כך היה מהרהר אריה בליבו ברוב נחת ותענוג, ומצייר בנפשו את למפדריצקי הגדול, תפוס בכף ידו כציפור, והוא משחק בו. ואשר למישורו של אריה, עסק זה אינו זקוק למעשה הכתב. אריה אינו מאמין בפינקסאות של חשבון. מה שאינו בעין, לא ייתנו גם הפינקסאות. הטובה שבבוכלטריות הוא הכיס. ובאמת, תמוה מאוד, מדוע יוציאו מבלי העולם את זמנם לבטלה על עריכת פינקסאות, בעוד מישורו של אריה מתנהל על הצד היותר טוב גם בלי פינקסאות, ולא יחסר ברוך השם מאומה. סוף פרק ח' בסיפור אריה בעל גוף מאת חיים נחמן ביאליק. אריה בעל גוף, סיפור מאת חיים נחמן ביאליק, פרק ט'. זו הקלטה של ליבריבוקס. כל ההקלטות של ליבריבוקס נמצאות במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. פרק ט'. אכן ראתה עין במישורו של אריה מה שלא ראתה בשאר המישורים. אריה, שפרנסתו מצויה בשופי מיתר נכסיו ומהלוואותיו, אינו סוחר עצים בשביל הקופקה. כי אם סוחר לתיאבון, סוחר לשמה. אחרי הסוסים, נודעת ממנו חיבה יתרה למסחר העצים. והוא יודע בו פרק, ומוצא בו טעם מיוחד, כאוהב עתיקות, למשל, המבין ערך תמונה עתיקה, או כל דבר מלאכת מחשבת יוצא מן המצוי והרגיל. ועל כן, חיבב אריה ביותר את מיני מעשי היער, שאין תשמישה מצוי ואינם נצרכים אלא לבעלנים. במינים כאלה השתדל אריה להעשיר את מישורו עד שהעלה הוא לדרגת אוצר עתיקות למלאכת מחשבת מעשי יער.
וגם במראהו החיצוני ובאי סדריו דמה המישור לחנויות של דברים עתיקים שברחוב היהודים. קורות אבות וארוכות למעלה מ-20 אמה, שהיו לפנים כבוד היער, תלולות וצבורות בערבוביה משונה זו על גבי זו, ומעיקות תחתיהן אלוני זוקן שכבר הושחרו פניהם מחורב וממטר של תקופות קיץ וחורף רבות. ואלוני הזוקן האלה דוחקים ולוחצים מצידם אף הם, מרישים משונים ועובים, ישנים נושנים שאין לעולם כל צורך בהם, ולא יצלחו כי אם לתרני אוניות. למטה מהם, אבל מה שלמטה מהם אין כל בריאה יכולה לדעת, לפי שכבר טבע ונבלע בקרקע כל מה שלמטה, מכובד המסע שנטען עליו. גם אריה בעצמו שכח מהו המין שהיה מונח שם לפנים ונבלע בקרקע. סמוך לענקים ולנפילים האלה מצאו מקום הצרפתים. כך קורא אריה לקורות ארוכות ודקות, בעלות זנבות שאין דעתו נוחה מהן. ועל גביהם מלמעלה מפוזרים ומפורדים רעפי גג, עשויים על פי מנהג קדמונים, שכבר עבד סברם ובטל סיכויים מהיות לגג. רצוף להם מוטלים ציבורים ציבורים של מעשה יער דקים, קרוטות, צלעות, נסרים קטנים, מכשירי עגלות ואופנים. וכל זה צבור יחד בערבוביה רבה, מין בשאינו מינו, חדשים וישנים, שחורים ולבנים, קצרים וארוכים, עבים ודקים, מעורבים זה בזה יחד, צפופים ודחוקים עד אפס מקום כל מיני הסחורות הללו, אף על פי שחדל להיות להם אורח בין כל חרשי עץ ובניין. בכל זאת צבורים הגבוהים הולכים ומתנבנים מעליהם גם בלי קונים. שלישיתם טבלה האדמה, שלישיתם נגנבת על ידי השכנים להסיק התנורים, ושלישיתם תהה לבז לאיכרים הפורקים מעשה יער במישורו, וממלאים את הצבורים המתמעטים שיעמדו על מלואם. את הבז הזה ייקחו באמתלה שצריכים הם לתיקוני עגלותיהם המתפרקות בדרך, ואריה לא יחה בהם. אריה יבוז לקטנות כאלה. פריץ טוב אחד ישיב לו שבעתיים כנגד כל זה, והוא ישלם גם את הגנובה, גם את הבלועה, וגם את הבזוזה 4 ו-5. ועל הרוב לא טעה אריה בחשבונו. מי שהיה נצרח למיני עצים שאינם מצויים, אחרי שחיזר על כל המישורים ולא מצא, הוזקק לנפול סוף סוף בידי אריה, אשר הריח מיד במה הכתוב מדבר, ומהי הציפור אשר הקרא לפניו אביו שבשמיים, ויחרוך את צידו ביד חרוצים. ומפני שהמשל אומר, כל הסנדלרים הולכים יחפים, לכן לא ראה אריה בשנים הראשונות לאושרו כל צורך בדבר לשנות את דירתו הישנה, חורבה כפופה וסחופה שנקנתה לו לפני כמה שנים, אגב קרקע כמעט בלא מחיר, ולבנות בעצמו בית דירה נאה למושב ולהכין לו כלים נעים כדרך הבריות. אותה החורבה הישנה היא בעלת שני חדרים חשיכים וצרים וחדר בישול גדול מאוד. הן אמנם בעיני חנה, שכבר הכיר באריה שנצנצה במעין תאווה לחשיבות ולשם גבירה, לא מצאה החורבה היא עם סדרת גגה שנתעקמה באמצע כסדרת הסוס, שום חן, וכבר קצה מפניה. אבל אריה
לא שם לב לתאוותה המשונה הלזו. לא מקילות ורוע לב חלילה, כי מפני שמאוד מאוד קשה עליו לצאת מלימודו ולשנות את מצבו. מאוד מאוד היה זהיר במזלו. בליבו נקבעה מאליה ההזיה שעליו להישאר אותו אריה כאשר מצאהו מזלו. אריה כזה מצליח, ואין אריה אחר מצליח. כל שינוי קל גורר רעה ושינוי מזל. לשם הוכיחה לוחנה שלא יביא הקדוש ברוך הוא תקלה על ידה, מאחר שלא נתלה לו המזל אלא בזכותה. וכיוון שהיא מסיעת ולזה, בוודאי עיצה טובה היא, והקדוש ברוך הוא יסכים על ידה. אריה כחלמיש, מדעתו לא ימוש, וכמעט שנואשה חנה מתקוותה להגיע בזמן מן הזמנים לאצטלה של גבירה, וכבר התחילה מהרהרת אחרי מזלה וקובלת עליו. למה לה כל העושר והגדולה הזאת, אם עדיין היא נחשבת כאחת השפחות בשוק ובעזרת אנשים? מה קצה נפשה במעמדה השפל בין הגבירות? ומה רב החרפה והביזיון אשר תסבע מידי סור אל בית קבורתה, כלומר דירתה, זוג של גבירות גבאיות? נוח לה שתיבלה בקרקע מי שתראינה אותה שתי גבירות אלה בנבלותה, קבר חשוך וצר, כלי בית ראויים ומדולדלים כאחד הקבצנים. ואריה, 50 ו-200 מכות בביתנו, ריבונו של עולם, יושב לו שם עם עגלונה ואינו חושש ולא כלום. כך הגתה חנה ברוחה הקשה ותמאן להתנחם. התעניות האלה הלכו הלוך וקשה, מאז התחילו לבקר אותה בחשאי איזו מין נשים שהייתה חנה מתלחשת עמהן בקרן זווית, בהרחבה ובזהירות. הנשים הללו היו מאותן התגרניות המביאות תחת הסינור מציאות כשרות, תכשיטים ושיירי מטווה לבית הנשים שעסקיהם רעים עם בעליהן, ויש להן צרורות של חשאים. ואף לחנה היה מסע ומתן עמהן, וכבר חבשה בתמון במעמקי ארון בגדיה תכשיטים יקרים רבים, צרורים בשתי אנפילאות, יחד עם צרור החשאים. וכלום חסר לחנה אלא בית חדש וחילים נעים, והרי היא כגבירה מבטן. אבל מה שלא יעשה השכל יעשה הזמן, ומה שלא עשתה חנה באמרי פיה, נתן לה מאורע קל אחד ומעשה שהיה כך היה. פעם אחת בא לפני אריה אחד מעושי נפלאות, בעל קרקסו, מרקד על חבלים ומטפס על עצים גבוהים 50 אמה. סוף דבר, אחד מאותם הציפורים שאריה מחכה להם. בעל המופת הזה הוזקק לעץ גבוה ומשונה לצורך מופתיו ונפלאותיו, ועץ כזה לא נמצא אלא במישורו של אריה. ויקנהו האש מידו בכסף מלא. ומפני שהעץ הזה נח לו בשלום בין הסדרות התחתונות, טבוע חציו בקרקע תחת ערב רע וטילי טילים של עצים אחרים, הוכרח אריה לזכור פועלים, לפנות את הסדרות העליונות ולרדת עד התהום, לחפור משם את העץ. ויהי כחופרם, וימצא שם בקרקע מטמוניות מטמוניות של מעשה יער, ממש מישור שלם קבור 9 אמות באדמה. פומפה הזו שמצא אריה במעמקים בעיסח הדעת ובפתע פתאום, הביאתו במבוכה. אנה ייכנסו כל העצים הללו ואיפה יניחם? וכאן נצנץ רעיון במוחו. אולי טוב להסכים לעצת אשתו
שהיא מסיעתו מכבר לבנות לו בית חדש תחת הישן המתמוטט והולך, להראות לכל אותם המצורעים שגם לו, לאריה ברוך השם, דירה נאה ומרווחת. הן אמת לא מקילות וקמצנות נמנע עד הנה מהקים לו בית חדש, כי אם מיראתו לשנות מצבו, שמה ישתנה מזלו. אבל אתה, המציאה הפתאומית שהזמין לו הקדוש ברוך הוא, בוודאי רמז משמיים הוא שהותרה לו זאת מבלי אשר יבולה למזלו חס ושלום. אז יצווה אריה לפתוח כל קברות התבועים והבלועים, ולהרגיז ממנוחתם ישני אפר עתיקי יומים, ולבקש מהם במחילת כבוד עתיקותם לצאת לאוויר העולם. וכל מי שלא ראה את המרישים הענקים והקורות הנפילים בעלותם מבטן האדמה, לא ראה גאון נשבר, ייחוס נעליו, והדרת ציבה נרמסת מימיו. גופות גדולים שוכבים להם מתוחים וכבדים על גבי קרקע, והם מושחרים ולחים, נקובים וחלולים, שם נמלים ותולעים יקננו, ומסוס יאכל קרבם, וריח אפר ואפר נודף, ועלו המה בשעתם אדירי היער היו. הענקים האלה, אחרי שאשר הפשיטו בקרדומות את אדרת יחוסה מעליהם ויקציאום, נגזרו במגזרות לגזרים ולגזרי גזרים, ויבואו בשלום לנוח בתוך קירות הבית אשר אמר אריה לבנות. למראה ההפשט והניתוח של הענקים האלה, זכר אריה את הימים הראשונים הטובים, ואת כל המחמדים מימי קדם, לפני שרוץ בארץ הבריות החדשות והקטנות, שאין להם אלא פיפופה. ובאהבה זכר והזכיר לפני פרחי העגלונים את מעשי האבות שבדור העבר. איך הם, רק הם ידעו על בוריה את סוד האכילה. כיצד אוכלים, כמה אוכלים, ומה אוכלים? רק הם הבינו כהלכה כיצד מבקשים כוח בקערה. אז יזכור אריה את לביבות הגבינה הגדולות שהיו מעלים בקערת חרס עמוקה על שולחנות אבותינו. גודל כל לביבה ככיכר לחם. ולביבות הענק האלה היו עשויות ככיסי קמח גרש ממולאות גבינה, חצי הליטרה גבינה ללביבה. והן היו עולות על השולחן כשהן רוחשות בחמאה רותחת ומפעפעת, עד שהיו מקרקרות כצפרדעים. והפשטידות שקוראים טרימבלה בלעז, הבאות בחיסנים והממולאות גלדי שומן ובצלים, והאבזים הצלויים, והקורקבנים, והיש החריף גג על גג המחמם ברמח איברים, והקישויים הכבושים, אך, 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 טובים היו הימים הראשונים. הדור הזה לא טעם טעם אכילה ושתייה מימיו. והוא, אריה, עדיין הוא חי בכוח האכילה של הימים ההם. לא היו ימים מועטים, וכל אותם המצורעים, למקטנם ועד גדולם, ראו לחיליון עיניהם את כל חשק אריה אשר חשק להראות. קרן זווית אחת, הבולטת לכבוד ולתפארת את פני הרחוב, מבית ארוך העומד באקלטון בתוך חצר, כלול בהדרו לחמדת כל עין, ואך סדרה קטנה לפני הפתח. ומובן מאליו, שבניין הבית לא הוקם בלי עזרת הרבי. לפני גמר בניינו ירד אריה אל הרבי לקחת ברכתו וקמאותיו. הרב לא מנע את הטוב ממנו, ויענק לו כברכת ידו. ארבעה מטבעות נושנים ומחוקים לתומנם בקרקע הבית, בארבע פינותיו. כלח מחתי ברזל לשימם תחת הסיפים,
ושמירות וקמיעות לקובען במשקופי הפתחים ובזוויות הבית. טעון בכל היקרות האלה, שב אריה אל ביתו שמח וטוב לב, ויחלט לעשות חנוכת הבית ולהזמין את כל בני הרחוב, לרבות גם את כל הגבירים והבריות הנאות, כי כן חזקה עליו בקשת חנה אשתו. סוף פרק ת' בסיפור אריה בעל גוף מאת חיים נחמן ביאליק. אריה בעל גוף, סיפור מאת חיים נחמן ביאליק, פרק י'. זו הקלטה של ליבריבוקס. כל ההקלטות של ליבריבוקס נמצאות במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. פרק י'. ועוד בשבת ההיא, שבת של חנוכת הבית, זכה אריה ואשתו לקבל בביתו החדש את כל פני הרחוב, שלא בעתו בהזמנתו, ויבואו הם ונשיהם ובניהם וכל הטף אשר ברגלם, משום מצווה לחסר. כבוד גדול נתכבד אריה בשבת ההיא. הכל, הכל ראו את כל עושר גדולתו ומעשה תוקף צרורותיו. מתחילה באר לקרואים שביתו אינו בנוי צרפתים וכלונצאות דקים, כאותם הבתים כביכול של אותן הבריאות החשובות, העומדים בנס על רגלי תרנגולת. כי אם עשוי אלונים חזקים ומוצקים, אשר יעמדו ימים רבים. אריה, הלא תדעו את אריה, אינו אוהב מעשי צעצועים. אחרי כן, הוליכם אל כל החדרים, ויראם את כלי הבית החדשים, הלוך ושבח אותם. הראיתם את הכיסאות הללו? הרי כאן תריסר חסר אחד. הם היו עומדים בתרקלינו של הגרף פיטינקייביץ'. ויהי היום ויסר אל ביתו גנרל גדול ושמן מאוד, וישב על אחד מהם וישבר תחתיו. ומפני שלא נמצא נגר ובר נגר, אשר ידע לעשות כיסא כמתכונתם להשלים את המניין, עמד הגרף ומחרם לי בחצי חינם ב-230 רובל. בסגנון זה היה מעריך בשבחם של שאר כלי הבית. בייחוד השתבח בשתי מראות גדולות וישנות מימות מתושלח, בעלות מסגרות מוזהבות שהיו תלויות לפי דבריו לפני 60 שנה בחדר מסקיתו של אחד מהמיניסטרים או מעין מיניסטר, ורק בנס נתגלגלו ובאו לעיר נון. הקרואים ניסו והביטו אל המראות לעמוד על טבען, וימצאו פתאום את כל צורותיהם שבתוך המראות מעוקמות עקימה משונה, כאילו אחזתם אבית. שבחים דומים לאלה נפלו בחלקם של כיסא כבוד ודרגש מדולדל שאין בשניהם מתום, ואריה העמידם במקום מגולה לעיניים מפני חשיבותם ויחוסם. ואחרי אשר גמר את ההלל על כל הכבודה הרבה, שב אריה בלב טוב, כאדם שעשה את חובתו, אל הלשכה, ויבקש מאת הקרואים להנות מכל הטוב הארוך לפניהם על השולחן. והקרואים הטובים לא סרבו גם הפעם, ויתנפלו על הכיבוד המוכן לפניהם, חטפו, לעשו, תחנו, ויוכלו בכל פה, וגם שמו בכלי הטף אשר ברגליהם. והכל משום מצווה לחסר. ואריה עשה עצמו כאילו לא ראה ולא התבונן, וכל כך נתבלבלה דעתו למראה כל אותם הפיות הלועסים, הלשונות המתהפכות והשיניים התוכנות והמפצחות, וכל כך טעה לבבו מקולות הקוראים לחיים,
שיקיפוהו מכל עבריו, עד כי בתקוע לו רב אהרון זקן הגבירים, וחשוב שבהם את ידו לברכו, החזיקו פתאום אריה בזקנו, ויאמר לנשקו כדרך שהוא עושה עם העגלונים, ורק בקושי גדול השתמת הלז מידו. וחנה, מי שלא ראה את חנה בקישותיה באותה שבת, לא ראה גבירה מימיו. כל היקרות והתכשיטים שהיו תמונים ימים על שבועות באפלה, חבושים וצרורים בתוך הפוזמק במעמקי הארגז, זכו עתה לעלות ממעמקים ולהתעלות ולהבהיק לחמדת כל עין על גופה של חנה, המזדקרת שלא כעניין בין הקרועים והקרועות, ומשתדלת שיהיו האיברים המקושטים נראים יפה לעין כל. כלומר, צנה ורנה גבירות חשובות, הרי כאן אוזני, ובהן קבועים ותלויים כשני פולים גדולים, שני נזמים מתנדנדים ומזהירים. כסבירות אתן, זה סוף דבר? הבטנה עוד ותימקנה עיניכן. הרי כאן שרשרת זהב עבה וגדולה, מצלצלת ומברקת מצווארי ועד חזי. והנה עוד צמידי זהב על ידיי וטבעות על אצבעותיי. והרי הן שתי ידיי פשוטות כאן לפניכן, בונה ובדוקנה בהן. כך הייתה אומרת כל בריאתה של חנה. כל זה נראה אמנם משונה ותמוה קצת, והיא גם היא נראתה בעיני עצמה משונה ושלא כדרכה, כי גבירה לא מלומדה, אבל אין בכך כלום. הרי כולה תפוסה זהב, מזהרת ומברקת. ואפילו פניה ועיניה הכסיפו והצהיבו שלא כדרכם, והבהמיות שבהם הסתתרה רגע אחד תחת חוט של גבירות שנמשך עליהם. כפל סנטרה התנפח והתעגל כפלח התפוח, ושתי לחייה היו מתלהטות ומאדימות כאבטיח שלוק, או כאילו ספגה זה עתה שתי מכות לחי מיד אריה. ואפילו הקפלט הגבוה והקלוע כחלת פורים, החבוש לראשה, הוסיף לה לוויית חן. כולה אומרת גבירה מעכשיו, וכמעט עלתה בידה למשוך עליה סקירות עיניהן של קצת גבירות, סקירות מלאות חימת הקרב, קנאה ולעג, שנתגלגלו עד מהרה בקריצות ולחישות רעות אישה באוזני חברתה. אלא שצורכי הכיבוד וההכנות טלטלוה פעם כפעם אל בית המבשלות, וטרדוה מחדר לחדר. אז יגיע תור הפשטידות לעלות על השולחן. חנה השתדלה בכל אומנותה הטבחנית, היא בת קצב הייתה, לשכלל את הכיבוד ליום החנוכה, כליל תפארת במעדני שבת. ולתכלית זו הכינה שלושה מיני פשטידות, והמשובחת מכולן הייתה פשטידת הקיבה, שלא כל אישה זוכה לה ויודעת לעשותה כתיקונה, מפני שסורה רע. ואפילו אריה זרזה לכך מערב שבת לאמור, יאכלו ותתפקע מרתם. אבל המלאך הממונה על חמין של שבת בגד בהם הפעם באופן מגונה וגס, שלא כהוגן כלל. הפשטידה החשובה, מלכת הפשטידות, מפני הצינה שבתנור לא נצטמקה יפה יפה, ולא נכנס ריח גן עדן בעלותה על השולחן. מקצת מן הקרואים שבאו לשם נקמה, מצאו כאן אילה להתנקם, והתחילו פתאום מצמצמים
ומחבצים את חותמיהם ברמיזה לחכימה. אבל בעלי תרבות שבהם תלו את עיניהם אל הגביר הזקן היושב בראש, לראות מה יאמר חותמו של הגביר הזקן בעניין זה. הגביר הזקן נגע בקצה חותמו בעצם הפשטידה, היטה את החותם לכאן וירח בנחירו הימנית, ואחרי כן היטה הוא לכאן וירח בנחירו השמאלית, ובאין אומר ודברים השיב את החתיכה עם המזלג הנעוץ בעלים קומה, עצם את עיניו ויפרך בלחש את הברכה האחרונה, והתחיל לעמוד מלפני השולחן על מנת להיפטר מבעל הבית וללכת אל ביתו ברוב כבוד והדרת גבירים. אבל מפני שראה את חנה מכינה עצמה להפציר בו לטעום מן המשתידה, שלא תרחה בה אלה בשבילו, בראותו זאת הזדרז ומיהר לתקוע את כפו כלאחר יד אל כף אריה, בגמגמו בשעת מעשה מעין ברכה הנהוגה, ותוך כדי דיבור התמלט מן הבית. ממנו ראו וכך עשו כל יתר הקוראים החשובים, ויצאו בחיפזון כנסים מתוך המהפכה. לאלבונה של פשטידת הקיבה, מלכת הפשטידות, שנשארה כיתומה עלובה, עומדת בהווייתה על השולחן, לצערה הגדול של חנה ולהנעתו המסותרת של אריה. והעגלונים, להם קבעה חנה מדור ושולחן בפני עצמם, וגם כיבוד מיוחד שמה לפניהם, צלוחית יש מהול במים, דובשניות קטנות ושלושה דגים מלוכים עשויים בשמן ובחומץ. מיתר המטעמים והמעדנים שעלו לשולחן הגבוה, לא נתנה להם כלום, מה שירד חמתם עד להשחית, ויקללוה בחירוק שיניים. ובאומרם לנקום את נקמת כבודם המחולל, העגלונים נוחים מאוד להיעלב בהיקרעם לשמחה. קילו את חמתם ביש, ויערו את הצלוחית עד היסוד, ויצאו את הבית זועפים ושרים בלי ברכת הפרידה, ובליבם שנאה כבושה. ברוך שפטרני, אמר אריה בשבטו על השולחן, אחרי מנוסת הקרואים החשובים. הראית חנה את הזוללים והסובים ההם, איך התנפלו כארבה על כל המושם לפניהם, ויחסלוהו מבלי השאיר שריד, וגם בכליהם שמו. נס גדול שנשארה פשטידת הקיבה לפליטה. ואריה איתי לתוך פיו כזיתים אחדים, צנון ובצלים פתוחים זה בזה. ואני מצטערת על זה, משיבה חנה. אבל שמת לבך, אריה, כי שפרינצי הגבירה דיברה איתי בפנים מאירות? את מעשה נשים, מפסיקה אריה. ומדוע אינך מצטערת, את אומרת? כלום יש על מה להצטער? הקריבי אליי את הכבד עם הבצלים. חנה מקרבת כבד קטית בבצלים לפני אריה. ואני מוסיף אריה במלאו את פיו מן הקטית, טובים לי העגלונים מהבריות הנאות, שהם יחזיקו לך לכל או פחות טובה על הכבוד שאתה חולק להם. והללו אינם אלא ליצים הבריאים לראות את ערוות הבית ולעשותו אחר כך כמין זמר. היום הם ממלאים קריסה ממעדניך, ומחר ישימוך ללעג ולכלס. הלוואי שהשקר. כך היו משוחחים אריה ואשתו בתוך סעודת שבת של צהריים, וניכר היה שלב שניהם טוב עליהם, וכל מה שהם משיחים אינה אלא פטפטנות מטוב לב על פי דרגם וגלגולי דברים, הבאים בסעודת שבת על כוס מלא ועל חמין מצומקין יפה יפה,
הנאכלים לתיאבון בשעה של קורת רוח. סוף פרק י' בסיפור, אריה בעל גוף מת חיים נחמן ביאליק. אריה בעל גוף, סיפור מת חיים נחמן ביאליק, פרקים י' י' ב'. זו הקלטה של ליבריבוקס. כל ההקלטות של ליבריבוקס נמצאות במרחב הציבורי. הוקלט על ידי עומרי לרנאו, מבשרת ציון. פרק י' א'. ויהי ערב ויהי בוקר יום הראשון, ועולם כמנהגו נוהג. לא באה תקוות חנה שתתרומם מעט משפלותה בעיני הגבירות בזכות חנוכת הבית והפשטידות. כמו שלא נתקיים חפשו של אריה, שתתפקע מרירתם של השונאים מקנאה. אף מראה אחת לא נתפקעה ממחרת היום, ומלבד שתיים ושלוש קיבות שהוזקקו לשמן קיק, לא הראה כל תקלה וכלכלה חס ושלום על ידי הקידוש של אריה. תחת זאת נתקיימה נבואתו של אריה, שניבא בסעודת שבת על דבר הליצנות. מיד ביום הראשון נדרשו קידושו של אריה ופשטידותיו כמין חומר, ובהתאסף הבריות הנאות לתפילת שחרית בבית המדרש, העלו תכף את הקידוש של אתמול על הפרק, וכל אחד מליצני הגבירים, ומי מגבירי רחוב מהם אינו משתדל להיות לץ, השתדל לחלות את כל חיצי לגלוגו וחידודיו, ולדרוש תילי תילים של ליצנות על כל קוץ וקוץ שבקידוש. ומובן מאליו שפשטידת הקיבה העלובה הוסיפה פרשה שלמה וקבעה ליצנות לעצמה. ובחלקה נפלו רוב מניינם של החידודים החדים והחריפים ביותר. הגביר הזקן ירצה בפרוטרות ובחשיבות גדולה איך הרהיב החזיר אריה עוז בנפשו להרכין את חרטומו כלפי פניו של הגביר, לנשקו, ואיך השתמת הוא מידו. והגבירים הבינונים המתחככים אצל הגביר הגדול, הוסיפו כל אחד ואחד פלפלה חריפתה מפרי הסתכלותם גם הם, והליצנות יצאה חריפה ומחודדת כל צורכה לקורת רוחו של הגביר הגדול ולשחוק כל הגבירים הבינונים. וכיוון שכך, שוב אין אריה זקוק לחדרים הרבה שאין להם תשמיש מיוחד. ולכן עמד ביום הראשון בצהריים, ממחרת החנוכה, וסגר על מסגר רוב חדרי ביתו, וקבע דירתו בארבעה. והחדרים הסגורים האלה אינם נפתחים כי אם במקרים מיוחדים, בבוא הרבי הקובי או בבוא איזה מחותן, לראות לו חתן בבחוריו של אריה. וכיוון שכן, ממילא אין חנה זקוקה עוד להביא לידי שימוש את כל כלי הכסף שקנתה לשם שכלול מערכת השולחן ומשק הבית. כי כאמור, אין כל אלה דברים הצריכים לגופם, כי אם לנוי ולתפארת. ולכן עמדה חנה עוד ביום הראשון בצהריים ממחרת השבת, והתמינה בארגז את כל הסכינים, הכפות והמזלגות של כסף, שקשקשה בהם כל כך אתמול, בכל רעש גדול לפני הקרואים. היקרות האלה תהיינה מונחות בארון עד חתונתו של אחד מבניה, ואז תגיע איתן להיגלות שנית ולהשתקשק בכל רעש גדול. כל היום הראשון ההוא לא היה לב אריה טוב עליו, וישב על מדרגת האכסדרה החדשה שלפני פתח ביתו החדש, שר וזעף. ולא הביט אל ההצטבה הישנה שלפני השער,
מקום השבוע מתמול שלשום זה 15 שנה. חנה השביעתו והתחננה לפניו אתמול שירחם עליה ולא ישב עוד על ההצטבעה היא לדרוש דרשותיו בחברת העגלונים. דבר זה אינו נאה אלא עתה, והוא מתבזה על ידי כך אפילו על העגלונים עצמם. וגם איים אימה עליו שאם לא ישמע לה, תעקור את ההצטבעה מן השורש. תעקור ותשבר ותמגר ותחלה מבלי תת לה כל חנינה. וגם על העגלונים תשפוך אבית של רותחין, למלוג את הכלבים הצרועים ההם ולגרשם מצבו על שערי חצרה, לחרפתה ולבושתה. איזו הדרך לבשה גאווה כזו את הטיפשה שלי, תמה אריה בליבו. ובכל זאת לא היה חושש לה אריה. הוא איננו כפוף לאשתו, ואין ידה תקיפה עליו כלל. לולי התבונן מרחוק שגם העגלונים מתרחקים ממנו ונותרים לו בליבם. הם לא שכחו עוד את עלבונם מאתמול, ויסתמו מעליו וילכו מנגדו בעיניים מושפלות ובפנים זועפים. והוא מרגיש בעצמו שאף אילו התכנסו עתה סביבו כל העגלונים, לא היו שיחותיו עולות יפה, כאילו נסתלקה ממנו רוח הקודש, ואיזו חציצה דקה חוצצת עתה בינו ובין עולמו הקודם. ופתאום צללו אוזניו לכל צחוק גדול, שהגיע אליו מחבורת העגלונים שחוברו להם יחדיו על אחת העגלות הפנויות באמצע הרחוב. אריה מסתכל מן הצד בחבורה זו ורואה את ינקל, זקן העגלונים, יושב לו על טרסקל המספו שעל עגלתו הנמוכה, מקטרתו נתונה בין שיניו הצהובות והרקובות, והוא מקטר ורק ומדבר כאחד. אומנות המיוחדת רק לזקני בעלי העגלות. בקהל עגלונים צעירים ממנו, התלויים ויושבים בנס על כל פרקי העגלה שיש בהם כדי אחיזה ובית מושב במה שהוא. והם מבעים וחושפים את שיניהם בצחוק פרוע ומביטים מצידם גם הם לצד אריה. ניכר היה שהם מדברים בו ומלגלגים בקידושו של אתמול, וכמדומה לו שנזרקה מפי החבורה גם מילת פשטידה. הם מלאיבים בי, משתקע אריה בהרהוריו יותר ויותר, וכך יפה לי הפתי הזקן. הטרם ידעתי שאחרית כל זאת יהיה לעג וכלס? 15 שנה ישבתי בשלווה, לא התגדרתי במעשיותיהם ובחפציותיהם של הגברים היפים. ופתאום עמדתי והזמנתי לחנוכת הבית את כל אותם המצורעים, היקחם אופל. כאילו מתכבד עלי בכבודם, כביכול, ואני זקוק לחשיבותם. כל זה למה? בשביל שהטיפשה שלי לא נואשה עדיין מהיות גבירה חשובה. ואריה נזכר בכל אותו הקידוש של אתמול וגופו סולד. הוא זוכר את כל אותם המסובים היפים ופניהם החשובים המפיקים יהירות ורוחב נפש, סלסול והידור וחשיבות. חשיבות, חשיבות לבלי קץ. זכר את כניסתם החשובה, את פסיעתם היהירה ואת ישיבתם הזהירה, כאילו הם מכבדים את הספסל כבוד גדול בשבטם עליו. זכר את מבטי הלג ואת צחוק הבוז שהיו מלווים אותם מכניסתם ועד יציאתם. את המימרות שנאמרו בלשון טרובקי. כך קורא אריה ללשון הקודש שהוא אינו נזקק לה, בשבטם אל השולחן, שבהן בוודאי כרוכות רמיזות של לג על אריה וביתו.
זכר איך פשטה לה פתאום ותעוף כל אותה החשיבות, מידי עלו מעדנים ומטעמים על השולחן. איך התנפלו כרעבתנים וגרגרנים פשוטים על כל נתח טוב, ויוכלו ויגרסו ויתחנו וישמידו כל זכר. ההוא, אריה, לא יבין את כל הבוז והלג שהודיעוהו באכילה זו? הכן מתנהגים הקרואים גם בשבטם אל שולחן גביר חשוב? שם ייתנו לפניהם קדחת רבה בצלחת קטנה, והם אוכלים בנימוס וחשיבות, נוגעים ואינם נוגעים, ויותר משנותנים לפניהם הם משאירים אחריהם. וכאן לא, הם לא באו לענות מטובי, כי אם לאכול אותי, לא באו לכבדני, כי אם לבזותני, לביישני, להכפישני באפר. ומדוע? לפי שאיני יודע את המלאכה, כיצד להיעשות גביר חשוב? לפי שאיני מבין לגרגר בלשון טרובקי, ולעיין באותיות הקטנות כמותם? מפני שאיני מניח ארבעה זוגות תפילין, ואיני מתחכך בכפות המשי של הגביר הזקן. אלתר שפיפון גם הוא אמנם אינו יודע לגרגר בלשון טרובקי ולעיין באותיות הקטנות. ואף על פי כן הוא מבין עצות החשיבות ומלאכתה, וזכה לשם גביר. אף אם במה שנוגע לצרורות אינו מגיע לקרסולי. על כל חסרונותיו תכסה אומנותו להתחכך בגביר הזקן. ומתוך מחשבה זו נזכר אריה איך הרכין את עצמו לנשק לגביר הזקן מרוב טירוף הדעת, ואיך השתמת הלז מידו בעזרתו של אלתר שפיפון. ובאותו עניין זכר את הכנסת הפשטידה של קיבה וזיו פני חנה באותו רגע, את החותמים הפקוקים, את עמידת הגביר ממקומו, את מנוסת הקרואים, ובין כל הערבוביה הזאת מרקדת חנה כעגלה לא מלומדה, מתרוצצת אילך ואילך ומנענת נזמי אוזניה הגדולים, מבקשת, מתייאשת, מטפלת באורחים ומפצרת. ואחרי כן, הפשטידה, העזובה, העלובה. ופתאום חלפה הוא רעיון כחץ. הפשטידה נעזבה בזדון, במתכוון. הקרואים נסו בכוונה רעה, למען עשותו למשל ולשנינה, ולעולל באפר קרנו. ומתוך רעיון זה קם אריה פתאום ממקומו, וירוץ אל חנה שעמדה ברגע זה בבית המבשלות, ויצעק בקול נורא. עגלה, בהמה, קצבת, רק את אשמה בכל זאת, ובשלך באני כל הביזיון הזה. מתאווה את להיות גבירה חשובה, מתאווה את. אבל אנוכי ירוק עירק בפניהם החשובים של כל הגבירים. התשמעי טיפשה, ירוק היא רק בכל החשיבות ובכל הבוז שיבוזו לי. בעלך אינו חפץ להיות בריאה נאה. אריה אינו יכול להיות גביר חשוב. אריה לא נוצר לכך, וישוב להיות אריה כשהיה. החשיבות אינה נקנית מצרורות. החשיבות זוהי מין סגולה, מין אומנות. דבר משהו שאין אריה נזקק לו ואינו מתאווה לו. אריה בדמות יהודי יפה? אריה גבאי בבית המדרש? אריה מחלק עליות? אריה מגרגר בלשון טרובקי? טיפשה. יהודי יפה צריך לגרגר בלשון טרובקי, לעיין באותיות הקטנות ולהניח ארבעה זוגות תפילין. ואריה אינו מומחה לכל זה. לאריה צרורות יש, ודיו. פרק י' ב'.
ועוד בערב ההוא, אחד מערבי הקיץ, בשעה שהלבנה מהירה, הכוכבים נוצצים, והצפרדעים מקרקרות מרחוק, בשעה שחלונות בתי רחוב מם נפתחים, וקולות משונים של מנגינות כינורים משונות, בוקעים ויוצאים באדם אל הרחוב, לתענוגם של בעלי הבתים החשובים, אבות הבנים המנגנים, היושבים להם על מדרגות אך סדרותיהם, או מטיילים להם בנחת הנה והנה לאורך המרצפת בצל הביתם, לבושי מעיל דק וכליל, חבושי כיפת משי כליל, ונעולי סנדלים כלילים. ובשעה שגם חלונות ביתו החדש של אריה נפתחו, וישלחו החוצה כמו להחיס, קולות ושריקות של חלילים. בני אריה מחללים בחלילים. בשעה יפה זו, ישב לו אריה שוב על האצטבה הישנה שלפני השער. האצטבה החביבה שעבדה אותו באמונה, ונשא אותו על גבה בסבלנות גדולה 15 שנה. ובהתבוננו לאור הלבנה אל הגברים החשובים, ובהקשיבו אל זעקת השבר של הכינורות המתחככים והמתגרדים, ולשברי התנועה והשריקות של חלילי בניו המתחרים את הכינורים, חשב מעין זה. הבריות החשובות הללו המתהלכות שם לאט בדעה רחבה ונהנות מגופן, אין לכחד, חשובות הן מתחילת בריאתן. ואדוני אלוהים עמם, יהי להם אשר להם, כי מה לי לשקר, אני והם שני הפכים. אבל דעתי ההדיוטית אומרת לי, שחשיבות זו שהייתה עוברת לסוחר לפני שנות מספר, אינה שווה כעת אפילו פרוטה אחת. אמת שאני אריה הנני בור עם הארץ, כאין ממזר בקהל ישראל, ואפילו הצרורות אינם מתהרים אותי, ולא עמדו לי כי אם לטפס על מדרגת בעל גוף ולא יותר. וכל ימה הנני כמרוחק ומנודה מן הציבור. אבל העתיד, העתיד יהיה לקנדידט שלי, המחלל אתה בחליל, ולא לבניהם החשובים של אלה המנגנים אתה בכינור. עכשיו חשיבות אחרת עוברת לסוחר, האחרת לגמרי מחשיבותם הבטלה של אלו. מי מטייל עם בת הפריסטב? הקנדידט שלי. מי משחק עם הפוליצאי מייסטר בקלפים? הקנדידט שלי. ומי מדבר עם הגיבורנטור? הקנדידט שלי. ומי קראו אל משתי הגנרל טימופיוב? שוב הקנדידט שלי. ויש יום שהקנדידט הזה עוד יהיה תקיף אצל הגוברנטור. ואז הכינו חותמכם בריות חשובות. כולם כולם בידו ניתנו. ואריה ממשמש בכיסו המלא צרורות. והנה מנגינות הכינורים פוחתות והולכות. עוד 2 או 3 כינורים מתייגעים וחוקחים להוציא קולות. אך כל החלילים הולך הלוך וחזוק, הלוך ורם, והוא מתפשט בדמי הליל. מי ינצח את מי? הכינור המיוחס או החליל הגס? והנה נשמע מרחוק גם כל שיר הזמיר בכל רוממותו. ואריה פתח פי ויפהק בקול גדול. ופתאום קרא, שפיל, הישקטה את האדמוני? שפיל המחלל הוציא ראשו מן החלון ויען, השקטי אבא. אם כן, לך לישון, מרש, כבר באה העת. עוד עליך להשכים מחר ליום השוק. ואריה קם בכובד איברים מעל האצטבה, נפנה והולך תחילה אל המישור, לתת סימנים בצבורי העצים מחשש גניבה, בודק את דלתות הרפת והאובה,
והולך לישון. סוף פרקים י' א' וי' ב', וסוף הסיפור אריה בעל גוף מאת חיים נחמן ביאליק.